שפ"ב, שבת חנוכה. נעסוק בעזרת השם בשיעור היום גם בענייני פרשת השבוע בקצרה, ורוב השיעור בעזרת השם יעסוק בענייני חנוכה. פרשת השבוע עוסקת ביציאתו של יוסף מבית האסורים כדי לפתור את החלום של פרעה, והגמרא במסכת ראש השנה אומרת, בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. בהמשך הפרשה, יוסף הצדיק נותן עיצה לפרעה. לאחר שהוא מקבל את הפתרון של החלום שלו, הוא נותן עיצה לפרעה. ואתה יראה פרעה איש נבון וחכם וישיתהו על ארץ מצרים. יעשה פרעה ויבקד פקידים על הארץ וחימש את ארץ מצרים בשבע שני השובע. אומר רש"י, וחימש כתרגומו. מה את המילה וחימש כתרגומו? מה התרגום של וחימש? ויזרז. וכן וחמושים, הכוונה לפסוק שמופיע בפרשת בשלח, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, ושם התרגום אומר וחמושים או מזרזין. אומר הרשב"ם, מה זה וחמושים? שהממונים יגבו חומש על כל התבואה. דהיינו, הממשל יטיל מיסים, והמיסים יהיו 20% מהיבולים. לכן כתוב וחימש, שיקחו 20% חומש, ייקחו לטובת המלכות. אומר הרשב"ם, כמו שכתוב בספר שמואל בפרק ח', עץ זותיכם יעשר. אומר הרשב"ם, וכמו כן הניג יוסף לבסוף על אדמת מצרים לפרעה לחומש. בסוף פרשת ויגש, אומרת התורה, והיה בתבואות ונתתם חמישית לפרעה, וארבעה ילדות יהיה לכם לזרע השדה ולאוכלכם ולאשר בבתיכם ולאכול את אפכם. באמת גם יוסף נתן את העצה הזאת בסוף, לקחת 20% וכל אחד ואחד ייתן 20% למלכות, וארבע ילדות, ארבע חלקים, כל אחד ייקח לעצמו למה שהוא צריך. אז למילא מה שכתוב וחימש, הכוונה לתת חומש. בא חידו, רבי דוד אזולאי, בפרשת השבוע, ומדבר על עניין שקשור לנושא הוחימש. אני אומר מה שהוא אומר, ואחרי זה בעזרת השם נפתח נושא אחר ונחזור אליו. כותב החידו, ודורשי רשומות אמרו, וחימש את מצרים ראשי תיבות חודש שבת מילה. וחימש, הכוונה לראשי תיבות, חודש מילה ושבת, זה וחימש. ובזכותם יצאו ממצרים, אך לא ידענו מה היה לו ליוסף הצדיק דקפי דאנתלת. אומר החידה, אני לא יודע מה פתאום הקפיד יוסף על אלה השלושה דברים, שזה חימש, חודש, מילה ושבת. מה פתאום הקפיד על הדברים האלה? כדי להסביר את הדברים, כולנו יודעים שהגזרות של היוונים היו להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך, וחז"ל הקדושים אומרים שהם רצו לבטל שבת, חודש ומילה, או חודש שבת ומילה. בספר שנקרא נתיבות יצחק, הוא מסביר דבר נפלא שרבים עומדים עליו, שישנו חיבור של שלושה מתוך ארבעה דברים שהם רצו לבטל, יש להם חיבור. מה החיבור שיש להם? להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. במסגרת החוקים שמנויים כאן, יש לנו שבת, ויש לנו חודש, ויש לנו מילה. אלה שלושת הדברים שיש לנו. יש לנו גם להשכיחם תורתך. אומר הספר נתיבות יצחק, בוא נחבר שלושה מתוכם, ונראה שהשלושה האלה רצים בכמה וכמה מקומות כחיבור. מה הם? תורה, מילה ושבת. אלה השלושה, חודש לא נמצא במקבץ הזה. בתוך המקבץ הזה נמצאים שלושה דברים. מה החיבור שיש לשלושה דברים האלה? מה הם מחוברים? אז א' כל, על שלושתם קראת הקדוש ברוך הוא ברית, מעבר למה שהוא קראת ברית בהר סיני ובערבות מואב, הוא קראת עליהם ברית. לגבי השבת כתוב, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, קראת ברית. גברי בתמילה כתוב, ואתה את בריתי תשמור. וגבי תורה כתיב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז השלושה האלה
מצאנו עליהם ברית. כך הוא כותב, דבר נפלא. פיור נוסף מופיע בהקשר שביניהם, שבשלושה דברים האלה אנחנו מצווים לדאוג לילדים שלנו, מקטנותם. איפה מצאנו? ברית מילה, וביום השמיני מול בשר עולתו, האחריות של האבא, אשר קדישנו מצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, ואבא מצווה למול את בנו. דבר נוסף, שבת, מצווה התורה, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך. אתה צריך לדאוג שגם הילדים שלך לא יחללו שבת. אמנם האדם צריך לדאוג שהבנים שלו גם לא יאכלו חזיר ולא יאכלו בשר וחלב, אבל זה מדרבנן. מדאורייתא האדם מצווה לשמור על הילדים שלו שישמרו שבת, וגם תלמוד תורה. ולימדתם את בניכם לדבר בם, אתה צריך לדבר את הילדים שלך. אז מצאנו בשלושה דברים נקודת חיבור, א', קרתו עליהם ברית, והמשמעות הנוספת היא שמחויבים עליה גם בקטנות. אומר הספר נתיבות יצחק, מביא את דברי ידע הזקנים מבעלי התוספות, שאומר ששלושת המצוות האלה גם רמוזות במילה הראשונה בתורה. מה המילה הראשונה בתורה? בראשית. בבראשית תמצא את המילה ברית, בית ריש יוטף. תמצא את המילה שבת, שין בית תו, גם תמצא שמה. וגם באמצע תמצא אש, אש זה הכוונה לתורה. מימינו אש דת למה, אש דת למה. פירוש הדבר ששלושת הדברים האלה רמוזים במילה הראשונה בתורה, בראשית, גם שבת וגם תורה וגם מילה. גם הם נמצאים שמה. דבר נוסף הוא מביא שמופיע בספר של הרמח"ל, בדרך עץ החיים, בסוף המסילת ישרים, כותב הרמח"ל, הוגד לנו שבימי המנוח החסיד רבי שמשון מאוסטרפולה, הייתה גזרה בשנת תח, גזרות תחתת כידוע לכולם, השביע הרב ענה לסיטרא אחרא. רבי שמשון מאוסטרפולה השביע את הסיטרא אחרא, ושאל אותו, למה אתה מקטרג על עמנו יותר מכל אומות? מה אתה מקטרג על עם ישראל יותר מכל האומות? השיב לו הסמחמם, יתבטלו מהם ג' דברים ויחזור מקטרוגי. אם הם יבטלו שלושה דברים, אני אפסיק לקטרג. מה הם שלושת הדברים? שבת, מילה ותורה. ושלושת הדברים האלה יבטלו אותם, אני אפסיק לקטרג. מיד השיב לו הרב הנ"ל, יאבדו הם כהנה וכהנה, ועל יתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה. למדנו מכאן שעיקר הטיפול של הסיטרא אחרא, על מה הוא מתלבש? הוא מתלבש על תורה, על שבת ועל מילה. זה הדבר שעליו הוא מתלבש. אתה רואה מכנה משותף לשלוש מצוות, להשכיחם תורתך, ביטול שבת וביטול מילה. אלה שלושת הדברים שהוא מוצא, והיסוד הזה, אתה מוצא אותו בכמה וכמה מקומות. הוא גם מכניע את האויבים כידוע לכולם בשלושת המצוות האלה. כל זמן שהכל כל יעקב, אין ידי עיסף שולטות, אז מצאת בעניין הזה. הנושא שיש לנו גם שבת, אלמלא שמרו ישראל, אומרים חדש, שתי שבתות, אין אומה ולשון יכולה להחזיק בהם, ובמילה כתוב בחזל, לא יצאו ישראל ממצרים, אלא בזכות המילה. כך כותב הספר עיון יעקב, על המעלה של החיבור של שלושת הדברים האלה. המהרש"א במסכת ראשונה בדף י"ח, כותב שהחיבור של שלושת המצוות האלה, הוא אומר שלושתם נחשבים בשם אותות, כך הוא כותב, זה אות, ולכן שלושת המצוות האלה, שוב הוא חוזר, על תורה, על מילה ועל שבת. יש כאן דבר אחד חריג, והחריג הוא חודש. חודש הוא חריג. למה? כי לחודש אתה צריך להבין מה הם רוצים מחודש. אתה לא מוצא מכנה משותף לנושא של חודש, שבת ומילה. אתה מוצא ששלושתם ביחד, איך כותב אחידו, שהקדוש ברוך הוא עשה נס שנמשך על פני שמונה ימים, כי בשמונה ימים יש לך גם שבת, ויש לך גם ראש חודש, ויש לך גם מילה, כי מי שנולד ביום הראשון של ימי החנוכה, הברית מילה שלו ביום האחרון. אתה מוצא שיש לך בשמונה ימים האלה שלושת הדברים האלה, אבל מה המיוחד בעניין הזה של ראש חודש, שכנגד זה נלחמו היוונים, צריך להבין מה מונח פה. אז הדבר הפשוט שאתה אומר, הם רצו לשגע לנו את כל המערכות של החגים. אין לך ראש השנה, ואין לך יום כיפור, ואין לך סוכות, ואין לך פסח, אתה תתחיל לשמור פסח מתי שכבר אסור לך לאכול חמץ. כל הדברים האלה, אתה תעשה דברים שהם לא מסודרים על פי הסדר של מערכת השנה, אבל לא זה העיקר של הכוונה שלהם. כי אתה מוצא, הרוקח מביא בין הגזרות שהיוונים עשו, הם ביטלו את מצוות ישיבה בסוכה. אם אתה רואה שהם נלחמו כנגד סוכה, סימן שהמלחמה שהייתה להם כנגד קידוש החודש, זה לא ביטול של המועדים. כי אם רוצים לבטל את המועדים, אין ראש חודש, ואתה מבטל להם את המערכות של קידוש החודש, אז אין לך לא סוכות ולא פסח ולא ראש השנה ולא יום כיפור, אין לך שום דבר, הכל משתבש. לכן השאלה, מה המונח כאן, מה הסוד הטמון כאן, מה יש כאן בעניין הזה?
טוב, למדנו מכאן דבר נפלא, ואני רוצה בשותכם להביא את מה שכותב החידה בראש דוד בפרשת השבוע. דורשי רשומות אמרו, וכי משטרת מצרים ראשי תיבות חודש מילה ושבת, ובזכותם יצאו ממצרים, אך לא ידענו מה ליוסף הצדיק, דקפי דען אתלת, מה הוא מבקש על שבת חודש ומילה, מה הוא רוצה מזה? אומר החידה, ואפשר, הוא אומר החידה בדרך אפשר, שתאמה שהסיבה, הוא אומר מה הסיבה, שעל ידי המילה נעשה מרכבה לשכינה, כמו שכתב המהר"ם אלשיך, מביא בשם המהר"ם אלשיך, הוא מביא בשם, בשמו, שאדם שמל את עצמו נעשה מרכבה לשכינה, כך הוא מביא, דבר אחד. חוץ מזה, ששמרו את ישראל את השבת לדורותם, אומר הפסוק, אל תקרי לדורותם, אלא לדירתם. דהיינו שאדם בשבת גר עם הקדוש ברוך הוא ביחד. לרב פינקוס זצ"ל יש מאמר שלם על שבת מלכתא, שאדם בשבת הוא בבחינת כהן בבית המקדש. אומר לכן אנחנו הולכים לטבול במקווה כמו כהן שהולך לשרת, והכהן מטיב את הנרות, לכן הבעל מכין את הנרות קודם. הוא מביא רשימה שלמה של דברים שאנחנו עושים, כי כל אחד בחינת כהן בבית שלו. כך הוא אומר, למה? כי זה אתה הולך לגור עם הקדוש ברוך הוא ביחד, אז כמו בבית המקדש, אנחנו גרים עם הקדוש ברוך הוא ביחד, אותו דבר גם כאן, זה אותו משמעות, אותו עניין. ולכן, כידוע לכולם, יש מחלוקת אם אומרים, צאתכם לשלום למלאכים, או לא אומרים צאתכם לשלום. יש כל מיני דעות, אם לומר או לא לומר. יש אנשים שאומרים צאתכם לשלום, ויש כאלה שאומרים בצאתכם לשלום, כאשר תחליטו ללכת, אתם יכולים ללכת בשלום, ויש כאלה שלא אומרים בכלל, אומרים ששמע, עד הרבה, מלאכים זה טוב שישארו, זה סגולה לשלום בית, ראיתי אנשים שהרבה מלאכים אצלם בבית ואין להם שלום בית, וראיתי הרבה אנשים שאומרים בצאתכם בשלום, ויש להם שלום בית, אז אני לא יודע להגיד לכם מה עוזר, מה לא עוזר, כל אחד יעשה כמנהג בדפותיו. הרב פינקוס אומר, להגיד להם צאתכם בשלום, תלכו לחיים טובים מול שלום. למה? הוא אומר, כי אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא ביחד, אין מה למלאכים לחפש שם. הוא אומר, ברגע שאתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא ביחד, אז כמו שלא יהיה אדם באוהל מועד, כשהכהן גדול עושה שם את העבודה, אז הוא אומר, בבקשה, תגיד למלאכים לכו, עכשיו אני עם הקדוש ברוך הוא, תשחררו אותי ברוך השם, תנו לי להיות עם הקדוש ברוך הוא. לכן הוא אומר, להגיד להם, לא בצאתכם לשלום, אלא צאתכם לשלום, בבקשה ללכת. ככה אומר הרב פינקוס באחד המאמרים שלו. טוב. אז מצאנו, המהר"ם אלשיך כותב שמילה מרכבה לשכינה, אותו דבר שבת, אתה הולך לגור עם הקדוש ברוך הוא ביחד, וחוץ מזה גם חודש, גמרא במסכת סנהדרין, אלמלא לא זכו ישראל אלא להגביה פני אביהם שבשמיים, פעם אחת בחודש דיים, אז זה הגבלת פני שכינה, והגבלת פני שכינה נעשית על ידי קידוש החודש, אז זה המעלה שלהם. מצאנו שיש כאן שלוש מצוות שהן בחינת מרכבה, הגבלת פני שכינה. כותב החידו, נמצא שבשלוש מצוות אלו סגולתם לקבל פני שכינה ולהיות מרכבה לשכינה. וממילא רב חתם אבי יוסף הצדיק, אשר התחיל בשלוש מצוות אלו וחימש ארץ מצרים, כי הם עיקר גדול להיות מרכבה לשכינה, ובזכותם יצאו מגלות מצרים. אומר הספר בים דרך על הרעיון הזה, שעל פי זה מובן טוב מאוד. יוסף הצדיק חשש, עם ישראל יורד למקום שנקרא בלשון רבותינו ערוות הארץ באתם לראות, מרכז התומה של העולם. איך עם ישראל יוכל לחיות חיים יהודיים במקום הזה? אז יש שלוש מצוות, חודש, שבת ומילה. אז מילה כולנו יודעים שיוסף הוא מידת היסוד, זה המידה שלו. שבת, יש לנו פרשת השבוע ותבוח טבח ואחל, סימן שהוא שמר את השבת עד שלא ניתנה. אז המצוות האלה נותנות את המרכבה לשכינה. טוב, נפלא ביותר. אומר החידו, ועל פי זה תבין טוב מאוד את עצת הרשעים, מלכות יוון, שחשבו לבטל מישראל המצוות הללו. למה? כי בביטולם חס וחלילה יהיה מחיצת ברזל מפסקת בין ישראל, אבינו שבשמיים. כותב החידו דבר יפה, מה פתאום היוונים רצו לבטל שבת חודש במילה? מאיפה בא להם הרעיון הזה? הם פשוט עשו, הסתכלו, מה יוסף ביקש שיהיה? מה יוסף ביקש שיהיה? הוא ביקש שבת חודש במילה. אם יוסף הצדיק, אז זה מה שהוא ביקש, כדי להגן על עם ישראל, שהוא מרכבה לשכינה, אם אני רוצה לבטל את זה, אז מה אני עושה? מבטל שבת חודש ומילה. הם הסתכלו מה יוסף ביקש, ועל פי מה שראו מה שיוסף ביקש, הם זה ביקשו לבטל. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין עכשיו את המגלה עמוקות. אומר המגלה עמוקות בפרשת ויסחנון, אומר המגלה עמוקות, גם בפרשת השבוע פרשת מיקץ אומר את זה, שאתה יודע, מה פתאום היוונים אמרו, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל? למה?
כי יוסף נקרא בשם שור, שנאמר בחור שורו, אדר לו. אומר המגלה עמוקות, מלך יוון בגימטריה, 156, גימטריה של יוסף. אנטיוכוס גימטריה יוסף, למה? כי כל מה שרצו היוונים, כיוונו את המהלכים שלהם נגד מי? הכל מכוון כנגד יוסף. ויות זה הכל מכוון כנגד יוסף, אז הם הסתכלו, מה יוסף ביקש בשעה שהוא הגיע למצרים, מה הוא ביקש וחימש? מה זה וחימש? חודש, שבת, מילה. אם ככה, בוא נבטל את שבת, חודש ומילה. אם זה מה שהוא ביקש, אנחנו נעשה ההפך מזה. כך כותב, כך כותב אחידו, פירוש יפה ביותר. רבותה, אני רוצה ברשותכם ללכת לדבר שאני אומר לכם בלי שאני מבין מה אני אומר. אני רק מקריא, לא מעבר לזה. אל תשאלו אותי שאלות אחרי זה, כי אני באמת לא יודע לענות לכם, אני רק מקריא. לפני שבועיים דיברנו בסייעתא דשמיא על המלכים שמלכו באדום לפני מלוך מלך בישראל. דיברנו על זה שיש שם סיפור מאוד תמוה. התורה מתעסקת עם שמונה מלכים שמלכו באדום לפני מלוך מלך בבני ישראל, ומביאים כאן רשימה שלמה של מלכים. חלק מופיע השם שלהם, וחלק מופיע השם שלהם ביחד עם שם העיר שלהם, וחלק מופיע השם בלי עיר, ויש כאן אחד שמופיע שמו, ושם עירו, ושם אשתו, ושם חמותו, ושם הסבתא רבא. כולם עושים פה, מאוד חשוב, מי זה? וימת בעל חנן בן אחבור. מי זה בעל חנן בן אחבור? איפה הוא היה המלך? אין שם. כותב כאן בעל הטורים, אתה יודע למה אין לו שם? הוא היה כמו אכבר. בכל חור הוא נכנס. זהו היה, זה בעל חנן בן אחבור, הוא אמר, כמו אכבר. לא היה לו מקום. האכבר יש לו מקום, פעם הוא בפח הזה, פעם בביוב הזה. זה בעל חנן בן אחבור, ברח כמו אכבר מחור לחור. יופי, ברוך השם. וימת בעל חנן בן אחבור, וימלוך תחתיו, הדר ושם עירו פאו, יש את השם שלו, ושם העיר שלו, ושם אשתו מיטבל. יפה. בת מטרד, פעם יש לך את השם שלו מטרד, בת מי זהב. אורך השם, אורך השם, שם שלו, של השוור, של הסבא רבא. מה אכפת לך, מי זאת אשתו, מה הסיפורים מאשתו? הוא היחיד, דרך אגב, שנשוי פה בכולם ביחד. כתוב בספרי הקבלה שזה סוד המשיח. המשיח נמצא כאן. דיברנו על זה לפני שבועיים, הזכרנו את זה, שהרמח"ל כותב שרוצים להבריח משהו, אז מבריחים את זה בצורה כזאת, הכלכלה וסודית, שאף אחד לא ידע. טוב, כמובן שאני לא יודע מה כתוב כאן, מי שיודע מה זה נושא שבירת כלים, בארי הקדוש יבין מה כתוב כאן. יש פה כמובן אנשים מקובלים שמכירים את הטקסט בעל פה, אני לא הולך ללמד אותם דברים שאני לא יודע, הם עדיין יודעים, אני אומר רק מה שראיתי. הזוהר הקדוש כותב בפרשת סטולדויס, עמוד קמ"ה, אומר רבי יוחנן בן זכאי, 300 הלכות יש ללמוד בפסוק, ושם אשתו מיטבעל בת מטרד בת מי זהב. יופי, 300 הלכות יש ללמוד מהפסוק הזה. אני מבין ש-299 יש לכם. אני אשלים לכם את האחרון. אני לא יודע מה יש ללמוד פה 300 הלכות, אבל רבי שמעון מספר רבי יוחנן בן זכאי, שיש כאן 300 הלכות ללמוד. הוא לא גילה אותם לאף אחד. אף אחד. היחיד שקיבל את זה ממנו היה רבי לזר הגדול. רבי לזר בן אורקינוס הוא היחידי שאיתו הוא לימד את 300 ההלכות. טוב, נפלא ביותר. א' כל למדנו כמה אנחנו לא יודעים כלום. אם רבי יוחנן בן זכאי 300 ההלכות בשם הזה שנקרא הדר, בן מטבת, בשם אשתו עירו פרו, בשם אשתו מטבעל בת מטרד, בת מי זהב, במה שיש שמו 300 ההלכות, אנחנו לא יודעים אפילו חצי הלכה. אנחנו יודעים רק שכסף כן נחשב בימיו למשהו, לא נחשב בימיו למשהו, מה שכותב רש"י, מהו זהב? עשיר היה ואין זהב חשוב בעיניו לכלום. זאת אומרת, כי הוא לא התייחס לזהב, היה נחשב בעיניו לאפס. טוב, נפלא ביותר. עד כאן הדברים. כל זה לא נוגע אלינו. אני רוצה להוציא דבר אחד. אחד המלכים שמופיעים כאן קוראים לו חושם. חושם, הוא היה תימני. יופי. חושם מארץ התימני. אני לא יודע מה הכוונה לתימן, אין לי מושג. אומר כאן התרגום, חושם מארץ דרומה. חושם הוא בא מארץ דרום. מה התלבשתי על חושם התימני? בגלל סיבה אחת פשוטה. בגלל שכתוב בספרי הקבלה שחושם זה ראשי תיבות חודש, שבת ומילה. או, או. התחלנו להבין שאנחנו לא מבינים.
מה קשור חושם לארץ התימני? פשוט מאוד, כי מה זה תימני? דרום, מה יש בדרום? אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, הרוצה להעשיר יספין, הרוצה להחכים יזרים, וסימנך מנורה, איפה נמצאת המנורה? בדרום. ומה עשו היוונים? תימו את כל השמנים. למה? כדי שלא יהיה מנורה. אם לא יהיה מנורה, אז אין צד דרום. אם אין צד דרום, אז אין לך את חושם. למה? כי חושם הזה, זה חודש, שבת ומילה. או, ברוך השם, התחלנו להבין שאנחנו לא מבינים כלום. לא. אני רק מביא את זה פשוט לסבר את האוזן, שנבין כמה אנחנו לא מבינים. אם אתם רוצים פשוט המחשה, זה אחד מהם. אתה לומד מה? שיש לך פה בפרשה של המשיח, מסתובב עניין של חושם עם חודש שבת מילה, ואני רוצה בשותכם קצת להיכנס לנושא הזה של חודש שבת מילה, כפי שאמרנו, מוצא הספר נתיבות יצחק ועוד, חיבורים לשבת, למילה, לתורה. אני אתמקד היום בחודש. חודש זה הראשון של חושם, זה גם הראשון של חימש. בחימש גם כן יש לך, יש לך חודש ומילה ושבת. יוסף הקדים את מילה קודם. הוא הקדים את מילה קודם. בחושם יש לנו קודם את שבת. יוסף שהמידה שלו יסוד, הקדים קודם את המילה. טוב, נשאיר את זה בצד. הרמב״ם בהלכות קידוש החודש. כותב הרמב״ם, שכל העניינים של תקופות וגימטריות, שחיברו בה חכמי יוון ספרים הרבה, והם הנמצאים עכשיו ביד חכמים. הרמב״ם מסוף הלכות קידוש החודש כותב שהמקור שממנו הוא למד את עיני קידוש החודש זה מהספרים של היוונים. כך כותב הרמב״ם. אבל הספרים שחיברו חכמי ישראל שהיו בימי הנביאים מבני יששכר לא הגיעו אלינו. אין לנו את הספרים האלה שבני יששכר כתבו, שנאמר מבני יששכר יודעי בינה לעתים, אין לנו את זה, אומר הרמב״ם. אז איפה היה ספרים על קידוש החודש? מה שהיוונים כתבו. בא ספר סדר עולם בפרק ת' וכותב שהיו ספרים שכתבו בני יששכר על כל דיני קידוש החודש, בני יששכר יודעי בינה לעתים, גמרא במסכת יומא בדף חבר, יפה מאוד. כותב הספר סדר עולם והיוונים איבדו אותם. היה והיוונים איבדו אותם. פירוש הדבר, למה לך לאבד אותם? זה חוכמה. למה לאבד את החוכמה הזאת? ייתכן, אני אומר בדרך אפשר, בלי שיש לי מקור לזה. ייתכן שהיוונים האלה פשוט לקחו את הספר של בני יששכר, העתיקו וזרקו ואמרו שזה חוכמה שלנו. פירוש דבר, אתה לא יכול לאושר או להכחיש את זה. אין את זה יותר. אין ספרים של בני יששכר, אין. אם אין, אתה לא יכול להגיד גנבתם, לא גנבתם. אומר הספר סדר עולם, הם איבדו את הספרים האלה, היה ספרים, והם איבדו אותם. אלה הדברים. רבותיי, אם אתה לומד את זה, סימן שמה? סימן של היוונים, יש מלחמה כנגד מה? כנגד קידוש החודש. הם היה להם ספרים, אומר הסדר עולם, איבדו אותם, והרמב״ם אומר, הספרים שלנו יש היום, זה הספרים שחכמי ישראל למדו אותם, מחוכמת החוכמה הזאת של מערכת הגלקסיה, למדו אותה מחכמי יוון. טוב. אנחנו רוצים להבין מה רוצים היוונים מקידוש החודש. אם נאמר שהסדר עולם איבדו את זה, מה הם רוצים מזה? רבותיי, בואו ניכנס בעזרת השם לסוגיה הזאת, יש לנו כאן דבר מדהים. הגמרא מסכת שבת בדף חף ג' בסוגיות של חנוכה, בפרק במה מדליקים, שואלת הגמרא, מה מברכים על נרות חנוכה? אז הגמרא אומרת, מי שרואה מברך שתיים. שעשה ניסים לאבותינו ושחיינו ביום הראשון. ומי שמדליק, מה מברך? אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. בני עדות המזרח לא אומרים של חנוכה, כי מרן המחבר אומר לא להגיד. הוא אומר להגיד נר חנוכה. גם במקובלים אומרים ככה, כיוון שלהדליק נר חנוכה זה ראשי תיבות נחל. ונחל כידוע לכולם זה ראשי תיבות של מידה שנקראת נוצר נחל. חסד לאלפים. מי שאומר את העיר הצון שלפני הדלקת נרות של הספרדים, יש שם את כל הכוונות של השם הזה, בסייעת הדשמיה. טוב, אז יש שם שנקרא נוצר חסד לאלפים, וזה השם הזה שכיוונו בהם החשמונאים. אומרת הגמרא, מברך אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. האשכנזים אומרים של חלק מהם, חלק לא אומרים, רק נר חנוכה. התימנים מצאו פתרון יצירתי. מה? הם אומרים, אשר קידישנו מצוותיו וציוונו להדניק נר של החנוכה.
עשו של עם החנוכה ביחד. למה? כי יש גם עניין שיש 13 מילים ולא 14. כי אם יש לך, אתה אומר של, יש לך 14, ועשו שיהיה דווקא 13. למה? כמה וכמה סיבות בדבר. טוב, רבותיי, למדנו שחכמים שואלים מה מברכים, ואומרת הגמרא, להדליק נר של חנוכה. שואלת הגמרא, אתה אומר וציוונו להדליק נר של חנוכה, והכן ציוונו? איפה הוא ציווה אותך? אומרת הגמרא, אומר רבי אביה, מילות אסור. מילות אסור, מזה לומדים. רב נחמיה אומר, שאל אביך ויגדך, זה כניך ביומרו לך. איזה יופי של גמרא. רבותיי, מה אתם מברכים על מקרא מגילה? ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדישנו מצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. היכן ציוונו? הגמרא לא שואלת. ברוך אתה, מה אתה מברך על נטילת ידיים? ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדישנו מצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. והיכן ציוונו? הגמרא לא שואלת. למה כאן בנרות חנוכה, שזה השישי בששת מצוות בני נוח, בתוך ששת מצוות מדי רבנן, שואלת הגמרא, והיכן ציוונו? מה זה שש ושבע מצוות מדי רבנן? מה יש לנו? נועה בשמחה. מה זה נועה בשמחה? נון זה נטילת ידיים, עין זה עירובין, בית זה ברכות, שבת הכוונה לנר של שבת, מגילה, חנוכה והלל. בירכנו הבוקר על מקרא, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, לגמור את הלל, לקרוא את הלל, כל אחד כמנהג בית אבותיו. אתה לא שואל אותך, מה פתאום מברכים על הלל, לכאן ציוונו? הכל בסדר גמור. ציוונו, אנחנו מברכים, הכל בסדר גמור, על כל המצוות רבנן, גם על נטילת ידיים. מה קרה לחזל שפתאום באים ושואלים אותנו, והכן ציוונו? רבותיי, לפני זה יש מקרא מגילה. פורים היה עוד לפני בית שני. שם אתה מברך על מקרא מגילה, אתה לא שואל אותי, והכן ציוונו על מקרא מגילה. אז מה כאן חזל יצאו מגדרם, שואלים, והכן ציוונו? מה השאלה, והכן ציוונו? איפה הוא ציווה אותך להתיק לנטילת ידיים? חכמים ציוו אותך. אז מה אתה שואל אותי ואיכן ציוונו? למה שם אתה לא שואל ואיכן ציוונו? אני אגיד לך לא תסור, זה כניך ויאמרו לך, מה כתום פת? בא אם אתה שואל. רבותיי, זה לא רק גמרא, זה מדרש תנחומה בפרשת נוסוי, בעוד חפתת. על מצוות נר חנוכה, זה מדבר המדרש, מדרש שלם שמדבר על נר חנוכה, פתאום אומר המדרש, לא יאמר אדם אינני מקיים מצוות זקנים. שאדם לא יוציא משפט כזה, אני לא מדליק נרות חנוכה. למה? הועיל ואיננה מן התורה. הדלקת נרות חנוכה זה לא מן התורה, יגיד בן אדם, אני לא מקיים את המצווה הזאת. למה? ומקרא מגילה זה כן מהתורה, והדלקת נר והדלקת נרות שבת זה כן מהתורה. מה אתה רוצה? ונטילת ידיים זה כן מהתורה. מה יאמר אדם? אני לא מדליק נרות חנוכה. למה? כי זה לא מהתורה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אין אתם רשאים לומר כך. אל תגידו משפט כזה. כל מה שגוזרים עליכם חכמים, תהיו מקיימים, שנאמר ועשית ככל אשר יורוך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקיים מצוות חכמים. גם אני עושה מה שחכמים אומרים, שנאמר ותגזור אומר ויקם לך. כך אומר המדרש. רבותיי, לא מצאתי מדרש כזה, לא אמרתי לכם שעברתי על כל המדרשים, לא מצאתי מדרש שחזל אומרים, לא יאמר אדם, אינני קורא מגילה, למה? הועיל ואיננה מן התורה. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תגידו ככה, תקיימו מה שחכמים אומרים. המקום היחידי שחז"ל מביאים במדרש, שבנר חנוכה יגידו, אני לא מקיים את זה. למה? כי זה לא כתוב בתורה. הנטילת ידיים כן כתוב בתורה. מה, איזה מין דבר זה? שבחנוכה יבוא להגיד, אני לא מדליק. אפשר לחשוב, מה לוקח ממך חנוכה? מגילת אסתר בשבעה ימים, ביום אחד של פורים, לוקח מה שלוקח הדלקת נרות חנוכה בשמונה ימים. מה החגיגה הגדולה? מה יאמרו, אני לא מקיים נר חנוכה, שקדוש ברוך הוא צריך להגיד, תקיים מצוות נר חנוכה. טוב, רבותיי, שתי תשובות בדבר. תשובה ראשונה, אומרים המפרשים, ששת המצוות הראשונות מדי רבנן תוקנו בזמן שהיו נביאים לעם ישראל. נטילת ידיים תיקן שלמה המלך. אלה דברים שהיו עוד נביאים בעם ישראל. על נביא שציווה אותך דבר, אתה אומר אשר קדישנו מצוותיו וציוונו. נביא ציווה. אז ברגע שנביא מצווה אותך דבר, וקריאת מגילה כידוע לכולם, אומרת הגמרא מגילה נאמרה ברוח הקודש, ממילא אתה מברך אשר קדישנו מצוותיו וציוונו. נרות חנוכה תוקנו על ידי אנשי כנסת הגדולה, בית שני, בית חשמונאי, שם תוקנו נרות חנוכה.
שמה תאמר, מה זה אשר קידשנו משפטה וציוונו? זה לא נביא. חכמים החליטו, לשנה אחרת, מה קרקעת הוא? אחרי זה שברוך השם תקנו להם לומר, הדלקת נר חנוכה. וקבעו אותם כימי אמירת הלל. אבל זה לא נביאים. אם זה לא נביאים, למה שיקיים את זה? לכן יאמר אדם, אני לא רוצה לקיים, פתאום, אני מוכן לקיים, אני אדליק נרות חנוכה. אבל פתאום לברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו? הוא לא ציווה אותנו, חכמים ציוו אותנו. אז איך אני יכול לברך? אם נביא, זה מגיע ישירות מהקדוש ברוך הוא. אבל אם חכם אומר לי, איך אני יכול להגיד אשר ציוונו? לכן יגיד אדם, אני לא אברך, לא רוצה לברך. נכון, נפלא ביותר. למה זה דומה? ניקח דוגמה, סתם כמשל. התכנסו פה קבוצת רבנים. תיקחו חשבון, קבוצת רבנים התכנסו, ויחליטו על מנהג מסוים. מנהג מסוים, סתם ניקח דוגמה. יחליטו שמצווה לסובב סביבון בחג הסוכות, בחג ימי החנוכה. סביבון. ויגידו לך, תבקשה, תברך, אשר קידשנו מצוותיו, וציוונו לסובב סביבון. ואחד ציוונו, אומר הרבנים אמרו, אני לא אומר, אני אסובב בשמחה, אם אתה רוצה, גם מלמעלה וגם מלמטה. שייצא כל הסיבובים. אני מוכן לעשות כמה סיבובים שאתה רוצה, אבל למה לברך? אשר ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם, לברך על זה? למה לברך? אז זה מה שחזל שואלים. אתה אומר ברוך אתה, השם אלוקינו, חלם, אשר ציוונו, איכן ציוונו? מילות אסור, זה כניך ויאמרו לך, ועשית ככל אשר יורוך, אומר המדרש, ואף אני עושה כן, שנאמר ותגזור, אומר ויקם לך. תירוץ שני, אומרים המפרשים, וגם הוא תירוץ נפלא. כל ששת הדברים הקודמים, יש להם אסמכתא מפסוק בתורה. אומרת הגמרא, נטילת ידיים, איפה אתה לומד את זה? אומרת הגמרא, והתקדשתם והייתם קדושים. זאת אומרת, חכמים הסמיכו כל מצווה לפסוק בתורה. איפה אתה לומד המן מן התורה מניין? שנאמר המן העץ. אסתר מן התורה מניין? שנאמר אסתר אסתיר. מרדכי מן התורה מניין? מרדכי. כל דבר יש לו מקור בתורה. ומה פתאום אתה קורא מגילה, שואלת הגמרא? אומרת הגמרא, כי קריאת מגילה זה הלל. ולמה צריך להגיד הלל? אומרת הגמרא, לומדים קל וחומר, ומה ביציאת מצרים? שזה ציה מי שיעבוד לגאולה, אומרים הלל. ודאי שאתה אומר הלל בשעה שיצאת ממוות לחיים. כל דבר חזל הסמיכו, כל אחד מהמצוות, אסמכת מן התורה. רבותיי, המצווה היחידה שאין לה אסמכת מן התורה, זה הדלקת נרות חנוכה. באו חכמים ואמרו, עכשיו היה לנו נס, ופח השמן שהיה מספיק ליום אחד, הלך 8 ימים, אתם תעשו נס 8 ימים, תגידו הלל. מאיפה אתם קובעים את זה להגיד הלל? מה פתאום? להגיד בברכה, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה, של חנוכה, שלח חנוכה, מה שאתה רוצה. מאיפה לקחתם את זה? חכמים אמרו ואתה תעשה מה שחכמים אומרים. מובן מה הם רוצים ולמה הם אמרו את הדבר הזה. רבותיי, בסייעתא דשמיא, בוא נלך בעלותך את הנרות שהרמב"ן מביא, שאמר לו שחייך שלך גדולה משלהם, זה אסמכתא של הרמב"ן ולא של חז"ל. הרמב"ן אומר לך שאסמכתא הזאת בשם הוא מביא, בשם מדרש, המדרש אומר, ניחם אותו בדלקת הנרות העתידית. אין לזה סמך מהתורה. בעלותך את הנרות לא מדבר איתך על נרות חנוכה, הוא מדבר על נרות בבית המקדש. רק הוא הבטיח לו, ניחם אותו שיהיה גם הדלקת נרות חשמונאי בעתיד. זה נחמה. זה לא דבר שאתה גוזר אותו לדורות, שחכמים אומרים אתה תדליק. אין לו אסמכתא מן התורה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לראות דבר מעניין מאוד. בגמורה בקסובס, סתם במאמר המוסגר, שהגמורה דנה שם לגבי ברכה שמברכים בחתונה, אנחנו אומרים, ואסר לנו את הארוסות. שואל רשי, איפה הוא אסר לנו את הארוסות? חכמים אסרו לנו את הארוסות, זה גזירו מדרבונון. אז למה אתה אומר ואסר לנו את הארוסות? אומר שם רשי, ומאחן שמברכים על מצווה מדרבנן וציוונו ואסר לנו? מצאנו את זה בנר חנוכה. המקום שאתה מברך ועשה לנו את הארוסות, על מה אתה מברך? אתה מברך שהמקור שלו מאיפה יונק? מנר חנוכה, משם זה יונק. זה המקור שמה? שמברכים על מה שרבנן תקנו לנו. טוב, אלה הדברים ממילא נוכל להבין. יאמר אדם, מה שאומר המדרש, יאמר אדם, אני לא מקיים מצווה זקנים. למה? אומר, הזקנים אמרו, אני מוכן להדליק נרות חנוכה, אבל למה לברך? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אמרו לך לברך, תברך. למה? כי כתוב בתורה, לא תסור, אתה כתוב בתורה, ועשית ככל אשר יורוך. הם עושים מה שאתה אומר, ואתה מברך אשר קידשנו מצוותיו, כי אני ציוויתי אותך, לא תסור, ועשית ככל אשר יורוך. טוב, לאחר הדברים האלה אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אנחנו אומרים בכל יום 3 פעמים ביום, ובשבת נגיד את זה 4, כי יש לנו גם מוסף. מה אנחנו אומרים? על הניסים ועל הפורקן ועל הקבורות ועל התשועות וכו' וכו'. אומרים את הכל.
לקראת הסוף אנחנו אומרים, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך ופינו את היכליך ותיארו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל לשמך הגדול. יפה מאוד. בוא נעבור לפורים בעזרת השם, עוד 3 חודשים פורים. מה נעשה בפורים? אתה אומר מה? בימי מרדכי ואסתר וכולי, ותלו אותו על בניו על העץ, מה צריך להיות ההמשך? וקבעו לקרוא מגילה ומשלוח מנות וסעודת פורים ומתנות לאביונים. אם אתה מביא לי מה שקבעו לעשות בעקבות הנס של חנוכה, אז תכתוב בעזרת השם בפורים גם, וקבעו מקרא מגילה ומשלוח מנות ומתנות לאביונים וסעודת פורים. למה שם אתה לא כותב? שאלה נוספת במקבץ הזה. רבותיי, הקטע הזה שאתה כותב מה? וקבעו שמונת ימי חנוכה להודות על שמך הגדול, לא היה צריך להיות כתוב פה. איפה זה כתוב? שולחן ערוך. שם היית צריך לכתוב את זה. זה לא חלק מעל הניסים. אתה מודה לקדוש ברוך הוא על הניסים, ועל הפורקון, ועל הגבורויס, אתה מודה לקדוש ברוך הוא על הניסים שהיו. אחד הניסים, אתה יודע מה אחד הניסים? שקבעו שמונת ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל לשמך הגדול, זה אחד הניסים שיש לנו בחנוכה. והשאלה, איזה נס זה? הקביעה הזאת שקבעו ימי חנוכה אלו להודות ולהלל לשמך הגדול. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה לשאול שאלה נוספת. בעזרת השם פורים, נאמר בימי מרדכי ואסתר, לא מזכירים לא שם אבא ולא שם סבא, שום דבר. בימי מרדכי ואסתר, תגיד, איך קוראים לאבא של מרדכי? למה, אתה רוצה ללמוד משניות? מה אכפת לך איך קוראים לאבא של מרדכי? קוראים לו מרדכי. לא, מעניין לדעת מי אבא שלו. אבא שלו, קוראים לו יאיר. איך קוראים לסבא? איך קוראים לסבא? השימי. ואיך קוראים לסבא רבא? קיש. יופי. ומאיזה שבט? ימיני. הכל בסדר גמור. בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה אין כתובת, לא אבא, לא סבא, שום דבר לא. לא מאיזה שבט, שום דבר. מגיעים לחנוכה, יש פירוט. בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול, חשמונאי ובניו. למה אתה משנה? תכתוב בימי מתתיהו, חשמונאי ובניו. מה אתה צריך פה את אבא שלו? מה אתה צריך את אבא שלו? אם אתם רוצים, אני רוצה להעצים את השאלה. למה להזכיר את אבא שלו? אבא שלו נעשה צדוקי. למה אתה מזכיר אותו? אבא שלו נעשה צדוקי, וכתוב בספרים הקדושים שהוא נעשה יווני בסוף. יווני! והוא החליף את השם שלו ליאנאי. אז מה אתה מזכיר אותו בכלל? מה אתה מזכיר אותו? תכתוב בימי מתתיהו, כהן גדול, חשמונאי ובניו, עמדה וכולי. למה אתה צריך להזכיר את האבא הזה, יוחנן? מה, בשביל מה צריך להזכיר אותו? הגמרא בברכות אומרת, 80 שנה היה כהן גדול, ולבסוף נעשה צדוקי, כך אומרת הגמרא. מכאן לומדים חז"ל, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, כך אומרים חז"ל. תראה מה שיש כאן, מה שחז"ל מספרים עליו. אבל בשביל מה להזכיר אותו? שאלה נוספת, רבותיי, לפני שנסגור את מערכת השאלות. רבותיי, חז"ל הקדושים, בפסוק השני בתורה, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, אומרים חז"ל, והארץ הייתה תוהו, זו גלות בבל, ובוהו, זו גלות מדי, וחושך, זו גלות יוון, על פני תהום, גלות אדום. ואחר מכן, בעזר השם יסבור בקרוב בימינו, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח. מה זה חושך? חושך זו יוון, ולמה נקרא חושך? שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיה, ואמרה, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. איזה יופי. חושך זה יוון, שהחשיכו עיניהם של ישראל. איך אפשר להחשיך עיניים של בני אדם? איך אפשר להחשיך עיניים? הם עברו אותנו? לא. אז מה זה החשיכו עיניהם של ישראל? מה, לקחו לכולם את העיניים? מה זה החשיכו עיניהם של ישראל? חוץ מזה, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. היוונים מאמינים שיש אלוקים או לא? מאמינים שיש אלוקים? מה? לא מאמינים? הם תרגמו את התורה ליוונית. אם הם לא מאמינים שיש אלוקים, אז מה הם מאמינים את התורה ליוונית? ודאי שהם מאמינים. אז מה אתה כותב, אין לכם חלק באלוקי ישראל? מה אתה אומר, אין חלק? תגיד, אין אלוקים. הוא לא אומר אין אלוקים, מה הוא אומר? אין לכם חלק באלוקי ישראל. מה אתה רוצה? מה אתה בא להפקיע? מה אתה בא להפקיע במילים האלה שאתה אומר, יש אלוקים, ואתם כמו כל האומות, ואין לכם חלק.
מה אכפת לך שיש חלק? למה בדיוק הוויכוח? אם יש חלק או אין חלק, על זה הוא מנהל מערכה? יש לכם חלק באלוקי ישראל? אין, מה הסוד התמון כאן? טוב, רבותיי, כדי להעביר את הדברים, עוד 5-6 שאלות והגענו לנקודה. הרמב״ם, בהלכות חנוכה, הרמב״ם חורג מגדרו. הרמב״ם לא נותן ציונים לגבי מצוות. אין ציונים. למה אין ציונים? כי המשנה באבות אומרת, תווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע, מתן שכר של מצוות. קלה שבקלות, שילוח הקן, שכר של מה? אריכות ימים. כיבוד אבי, מצווה של 80 שנה רצופה, יש לך אריכות ימים. נו, אז מה? קלה שבקלות, חמרה שבחמורות, אותו שכר. אז מה, מה אתה בא להגיד לי כאן? הרמב״ם בהלכות חנוכה, כותב הרמב״ם, פרק ד' משנה, הלכה, פרק ה', הלכה י' ב'. מצוות נר חנוכה, מצווה חביבה היא עד מאוד. הרמב״ם אומר, לא סתם חביב, חביב מאוד. וצריך אדם להיזהר בה כדי להודיע הנס, או להודיע בשבח האל והודיה לו על הניסים שעשה לנו. הרמב״ם לא נותן ציונים למצוות. פה הרמב״ם חרג ממנהגו ונתן ציון. מצוות נר חנוכה, מצווה חביבה יד מאוד. מה קרה שהרמב״ם פה נתן את המצווה הזאת, הדבר המיוחד בה? טוב, בוא נעמוד על עוד כמה שאלות והגענו ליעד. הגמרא בשבת, דף כ"ף א', תחילת הסוגיה של נר חנוכה, אומרת הגמרא, כשנכנסו יוונים להיכל, תימו כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחו, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן, שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדיק יום אחד ונעשה בו נס, והדליקו ממנו 8 ימים. מה הם רוצים מהשמן? פתחו את כל הפחיות של השמן. מה יש לכם מהשמן? אומרים חז"ל במדרש, היה שם אחד שאמר להם, רבותיי, לא תצליחו להתגבר עליהם כל זמן שמדליקים את המנורה. למה? כתוב להעלות נר תמיד, זה הכוח שנותן להם להתגבר על האויבים. זה הכוח. אם אתם תמנעו מהם הדלקת נרות חנוכה, הדלקת נרות בית המקדש, אז תצליחו להתגבר עליהם. כל זמן שמדליקים את המנורה, הם עומדים כנגד האויבים. עמדו ותימו כל השמנים. כך כתוב בחז"ל, מביא את זה, מביא את זה הבח, מביא את זה בשם המדרש. רבותיי, מה הם רוצים מהשמן? תימו את כל השמנים. בא הספר פרי חדש, הוא אומר, אני לא מבין. קדוש ברוך הוא עשה נס. מה הנס? הנס הוא שפח שמן שהספיק ליום אחד, עכשיו הספיק לשמונה ימים. רבותיי, מה הבעיה שידליקו באותו שמן שפתחו את הפחיות? אנטיוכוס בעצמו, אם היה נוגע בפחים, מה קרה? מה הבעיה? שואל הפרי חדש, אני לא מבין, ומפני מה הוצרכו לנס פח השמן? הרי לא מתינו תומה לאקום מחיים, כדי איתה בגמור מסכת דידה נפלה מדלת. תניה, איש איש כי יהיה זב. בני ישראל מתמים בסיבה, ואין אקום מתמה בסיבה. אז מה אתה פחד שהוא נגע בזה? מה הפחד שלך? מה תגיד לי? אף על פי שמהתורה אקום לא מתמה, אבל חז"ל גזרו שיהיו האקום כזבים לכל דבר. שואל הפרי חודש, הגזרה הזאת שאקום יהיו כזבים לכל דבר, זה גזרה שנגזרה 100 שנה מאוחר יותר אחרי היוונים. גמרא במסכת שבת בי"ח גזרות. אז מה מסכת שבת דנה שם על י"ח גזרות? זה 100 שנה אחרי היוונים. אז מה הבעיה שידליקו בשמן הזה? כך שואל הפרי חדש, שאלה נפלאה ביותר. שאלה נוספת ששואל פני יהושע, חתם סופר ועוד. רבותיי, מדאורייתא, טומאה הותרה בציבור. אז מה הבעיה? נגיד שזה טמא. אז מה הבעיה להדליק בזה? מה מונח כאן בעניין הזה? זו השאלה שאנחנו בעזרת השם רוצים לענות גם עליהם על הדרך. כדי להזמין את הדברים, אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על עוד 2-3 שאלות ברשותכם, ולאחר מכן הגענו אל קו הסיום. אם אני אשאל אתכם שאלה, איזה פרשה בתורה הכי קשורה לחנוכה? איזה פרשה הכי קשורה לחנוכה? חלק יגידו לי פרשת בעלויסחו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה. חלק יגידו לי פרשת תצווה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. חלק יגידו לי פרשת נוסוי. למה נוסוי? כי כל יום אנחנו עכשיו קוראים את קורבנות הנשיאים, וידוע לכולם מה שחז"ל אומרים במדרש, שהמשכן היה מוכן בכ"ה בחודש כסלו, ומה קרה בכ"ה בחודש כסלו? אמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא להקים את המשכן, אמר לו, לא, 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 אתה תחכה עד ראש חודש ניסן. מה, כי אז נולד יצחק אבינו ושם תקים אותו. אמר, מה, כסלו, מה?
אני לא אקבל שום דבר. אמר לו, אל תדאג, אני אנחם אותך. מה בחנוכה זה בעזרת שמונוי? מה חנוכה בעזרת השם? לכן אנחנו קוראים עכשיו את קורבנות הנשיאים, כמו שהקריבו הנשיאים מראש חודש ניסן. אילו המשכן היה מונח, מוקם בחפה בחודש כסלב, הנשיאים היו מקריבים עד הקורבנות. אז קוראים את זה היום. כל יום נשיא, כל יום נשיא עד היום השמיני, מגיעים ליום השמיני, קוראים לו עד הסוף, זאת חנוכה, זאת חנוכת המזבח, ביום ימשך אותו, וממשיכים עד פרשת בעלו יצחו, הדלקת הנרות עד הסוף, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. יפה מאוד. הכל בסדר גמור. אני רוצה לומר דבר, ייתכן שאני טועה והשם יכפר בעדי אם טעיתי. חנוכה נמצא בפרשת נוח. נוח. מה רע לכם? זה לא נוח לכם. למה אני מצאתי אותו בנוח? כי נוח ראשי תיבות נר חנוכה. פשוט מאוד. שם נמצא נוח. יפה מאוד. רבותיי, בהפטרה שנקרא בעזרת השם השבת, זה הפטרה של המנורה של זכריה, משורה בנבואה שלו. איך מסתיימת הנבואה? איך נפטרת ההפטרה? תשועות? חן חן לה. מה זה חן? ונוח? מצא חן. יופי. אז נוח מצא חן, ויש לך כאן חנוכה. נוח הוא נר חנוכה, וחן זה חנוכה נר. יופי, תשועות חן חן לה. הכל בסדר גמור. יפה מאוד. מה התלבשתי על זה? אז בואו אני אגיד לכם מה התלבשתי, ואני לא אגיד הכל היום, אני רוצה לשמור לשיעור, שיעורים הבאים, עוד כמה רעיונות מתוך פרשת נוח. רבותיי, איפה נולד יוון? איפה יוון צץ לעולם? אתם יודעים איפה הוא צץ? בנוח. ואלה תודות בני נוח, שם חם ויפת, והיוולדו להם בנים אחר המבול, בני יפת, שבעה בנים היו ליפת, גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל, ומשך ותירס. יופי, ברוך השם, יש לו ברוך השם בסייעתא דשמיא, יש לו גוג, גם יש לו גומר, מגוג יש לו גם ברוך השם, מדי גם יש לו, וגם יוון ברוך השם, יש לו גם את פורים וגם גוג ומגוג. הבחור הזה ברוך השם זכה לכמה חגים לא רעים בסייעתא דשמיא. יופי, גם תובל, גם משך וגם תירס. נו, לא על זה אני הלכתי להתייבש. למרות שחנוכה נמצאת בתוך הכיסוי של נוח, שכיסו אותו שם ויפת, אבל נשאיר את הכיסוי הזה למאוחר יותר, אני רוצה לחזור ברשותכם לתיבת נוח. תיבת נוח, ברוך השם, תיבת נוח, שם נמצאת חנוכה. בואו נראה איפה חנוכה. אומרת התורה, כאשר נוח נמצא בתיבה, וברוך השם כבר המים נגמרו על פי חשבונו, והתיבה כבר תקועה בהרי הררת למעלה, נוח רוצה לבדוק מה המצב, אם יש מים או אין מים. טוב. דיברנו לפני כמה שנים, מה אכפת לך אם יש מים או אין מים? למה זה משנה לך? אתה בן כל לא יכול לצאת עד שהקדוש ברוך הוא אומר לך לצאת. מה? סקרנות? סקרנות? מה? תגיד, נגמר? מה אכפת לך אם נגמר? מה זה לא קמינה? אתה בן כל לא יכול לצאת בלי הוראות. אומרים לך זאת, כשם שנכנס ברשות, בוא אל הטבע, תרשות לצאת, צא מן הטבע. אז מה אכפת לך אם אין מים או לא? טוב, בסדר גמור. מה הוא עושה? הוא רוצה לדעת. מה הוא עשה? וישלח את העורב. הוא שולח את העורב. אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים שאלנו שאלה, למה הוא לא שאל את אוג? אוג היה תקוע מחוץ לטבעה, האף שלו היה בפנים, תעשה טובה, תגיד לאוג, אוג, תעשה טובה, שלח את הרגל למטה, תראה אם רטוב. לא? אוג היה מה שנקרא, תגיד לו, שלח את הרגל למטה, תראה אם רטוב או לא, תכניס את שלך, תרים את הנעל. נו, דיברנו על זה לפני כמה שבועות, אמרנו איזושהי תשובה נפלאה. טוב, רבותיי, מה הוא עושה? וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים מעל פני האדמה. למה? כי העורב לא רוצה ללכת. העורב עושה לו סיבובים מעל הטבע, ולא הולך. טוב, יפה מאוד. אז מה הוא עושה? וישלח את היונה. שולח את היונה. כמה פעמים הולך את היונה? אומרת התורה, ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה. היונה לא מצא מקום לרגל שלה, ותשב אליו אל הטבע, כי מים מפני כל הארץ. היה מים, היונה חזרה בחזרה. וישלח ידו ויקחיה, ויבא אותה אליו אל הטבע. ויחל עוד שבעת ימים, הוא מחכה עוד שבעה ימים, אחרים, ויוסף שלח את היונה מן הטבע. שולח אותה פעם נוספת, אחרי שבוע, והיא חוזרת אליו אל הטבע. אומרת התורה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה. היא חוזרת בחזרה לעת ערב, ומה יש לה בפה? עלי זית. וידע נוח כי קלו המים מעל הארץ. מאיפה אתה יודע שקלו המים מעל הארץ? חזל אומרים, מאיפה היה לה?
את העלי זית, חזל אומרים שלוש דעות. אחד אומרים חזל, שפשושין, כך אומרת הגמרא, שפשושין מארץ ישראל מצא. היא מצא עלי שנסע על המים, שהים ארץ ישראל. לא יודע מי אמר לך שנגמר, זה שט על המים, מי אמר לך שיוצא. דעה נוספת אומרים, מהר המשחה הביא אותם, הביא אותם מהר הזיתים. משום שלא ירד מבול בארץ ישראל. גשם היה, מבול לא היה. זאת אומרת, המים הגיעו, אבל לא היה מבול. רבי בי אמר, נפתחו לה שערי גן עדן. נוכל, נשאל את השאלה, אז אם נפתחו לה שערי גן עדן, למה להביא זיתים? תביא קיבי. מה את מביאה? את כבר נמצאת בגן עדן. מה את מביאה? זיתים? אין משהו אחר, מה? זיתים? מה אבך? מה זה? פיצה? תביא משהו. משהו טעים, איזה תמר מג'הול, משהו מהגדולים. מה אתה מביא לי? זיתים. טוב, שרצה שבעת המינים. תמר, חסר דברים טובים. טוב, מה היא חוזרת? היא מלא זית בפיה. וידע נוח כי קלו המים מעל הארץ. פלא מופלא, אם זה בא מגן עדן, מאיפה אתה יודע שקלו המים מעל הארץ? זה בא מגן עדן, טוב. ויחל עוד שבעת ימים אחרים, וישלח את היונה, ולא יצא שוב לעבוד. נפלא ביותר. רבותיי, כמה פעמים הלכה היונה? שלוש פעמים. בא הזוהר בפרשת נוח, הזוהר הזה צריך ללמוד אותו, כי זה זוהר מיוחד מאוד. אומר הזוהר, תדע לך, יונה זה כנסת ישראל. כנסת ישראל ממשלה ליונה. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. שלמה המלך במשלי אומר, עינייך יונים. כנסת ישראל ממשלה ליונה, נפלא ביותר. עם ישראל ממשל ליונה, אומר רבי פנחס. רוצה הקדוש ברוך הוא לנסות את ישראל ושלחם לבבל, שנאמר וישלח את היונה מיתו זו כנסת ישראל, וישלח את היונה, איפה שלח אותה? לגלות בבל, ואחר כך שלח אותה עוד פעם, לאיפה? לגלות יוון, דאמר רבי יהודה גלות יוון, דחשיך פנהון דל ישראל, כשולק דיירו, מרוב צערם ודוחקם, מה כתיב בהו, ותבוא אליו היונה לעת ערב, ומה כתוב? והנה עלי זית תרב בפיה. היונה הביאה עלי זית. ברוך השם. מתי מדליקים את החנוכיה? מתי? לעת ערב. ממה מדליקים אותה? משמן זית. שמן זית של מה עשוי? ממה הוא עשוי? מזיתים. היונה בגלות יוון הביאה לעת ערב. מתי שמדליקים נרות חנוכה לפנות ערב? מביאה עלי זית שמה? לוקחים שמן זית ומדליקים מזה את המנורה. אז איפה מופיע פעם ראשונה חנוכה? לא באלויש חוסני רויס, ולא פרשת תצווה, מופיע בתיבת נוח, כשלחה את היונה, והביאה היונה, הביאה עלי זית, מתי היא באה? לעת ערב. מה זה לעת ערב? מתי שמדליקים נרות חנוכה, הביאה עלי זית, הרב בפיה. יפה מאוד. רבותיי, נפלא ביותר. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה בשבילכם ללמוד עוד קטע אחד, והקטע הבא מופיע במדרש תנחומה פרשת תצווה. אומר ויצחוק, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, דוגמה שלכם יונה, תסתכלו על היונה הזאת, ראיתם את היונה של נוח, תראו מה הביאה. הדוגמה שלכם יונה, כיצד? תסתכל מה עשתה היונה כשהייתה אצל נוח. מה עשתה? וישלח את היונה ותבוא אליו לעת ערב, והנה עלי זית תרב בפיה. אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, מה יונה הביאה אורה לעולם? אף אתם שנמשלתם ליונה, הביאו שמן זית והדיקו לפניי. כמו שהיונה הביאה מה? הביאה לזית שמזה עושים שמן, גם אתם תדליקו לפניי שמן. נפלא ביותר, כך אומר לנו חזל. מה היינו עושים אם היונה הייתה מביאה תמר? עם מה היינו מדליקים? עם סומסומין. דבש תמרים. טוב, בוא נראה אם זה דולק, תנסה להוציא מזה אם זה דולק. רבותיי, כמובן שצריך להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה כאן, מה הסוד הטמון כאן. היונה דרך אגב לא הביאה את העלת הזית הזה כדי ללמד את נוח להדליק מנורה. אם תסתכלו בגמרא במסכת סנהדרין בדף קוף ח', היונה היה לה מסר מאוד חד לנוח. מה היא אמרה לו? מוטב יהיו מזונותיי מרורין מידי אדם, אומר מידי הקדוש ברוך הוא, ולא מתוקים מידי אדם. איזה יופי, מי שאומר פרקי שירה, זה השירה של היונה כל יום, מי שאומר את זה. רבותה, היונה הזאת, אני קצת כואב לי על המילים האלה שאמרה לנוח, זה לא יפה. תאר לעצמך שאתה מארח בן אדם אצלך בבית שנה שלמה, נותן לו לאכול,
ולשתות, נתת לו מיטה ברוך השם, וסידרת אותו, החלפת לו מצעים ועשית כביסה, והמזגן הוא הדליק עם שלט, והכל בסדר גמור. בסוף השנה הוא מצא דירה עם עבודה, הוא אומר, תאמין לי, מעדיף לאכול חצץ, רק לא להיות אצלך בבית. תלך, בשביל מה היית פה? מה, ככה אתה מדבר? אני ערכתי אותך אצלי בטבע, ככה אתה אומר לי, ככה מה? ככה זה כפיות טובה? יונה ככה מדברת? טוב, נטפל ביונה פעם אחרת, כרגע נשאיר אותה. בכל אופן, אלה הדברים שיש לנו כאן עם היונה הזאת. היונה הביאה לזית, אומר הקדוש ברוך הוא, היונה תהיה דוגמה שלך. היונה תסתכל עליה, היא תהיה דוגמה. טוב, רבותיי, נחזור בחזרה. חושם, חודש שבת מילה, יפה מאוד. וחימש, חודש שבת מילה. מה הם רוצים מחודש? הסברנו, שבת, מילה, תורה, יש לנו הסברים. מה הם רוצים מחודש? רבותיי, נתחיל לבאר את הדברים ונגיע ליונה בסייעתא דשמיא. אומרים לנו המפרשים, מה שאני אומר עכשיו, ליקטתי מכמה ספרים, ירח למואדים, אסופת מערכות, אוהל משה, כמה ספרים שהולכים באותו קו. רבותיי, היוונים תרגמו את התורה ליוונית. תרגמו את התורה. תלמי הושיב 72 זקנים ב-72 בתים, ותרגמו את התורה ליוונית, והם למדו את התורה, וכתוב בחז"ל, במדרש פרשת כי תשא, על פסוק בספר זכריה, ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון, אומרים היוונים, אנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו לומדים תורה. לומדים תורה, והם בנים של הקדוש ברוך הוא. ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון. אמר הקדוש ברוך הוא, לא, אתם לא נחשבים בנים שלי. אנחנו לומדים תורה, בנים שלי זה מי שלומד תורה שבעל פה. מי שלומד תורה שבכתב, הוא לא בן שלי. הוא לומד תורה. הקדוש ברוך הוא ציווה לכתוב על האבנים את התורה ב-70 שפות. כולם יכולים ללמוד מזה. לומדים תורה, זה בסדר גמור. התורה, הכוונה שלי, בנים שלי, זה לומדי תורה שבעל פה. על מה נלחמים היוונים? אומרים המפרשים דבר נפלא. היוונים אכפת להם דבר אחד. שהקדוש ברוך הוא נתן כוח לחכמים, שחכמים קובעים מה נעשה בעולם הזה ובעולם הבא. איפה זה נמצא? הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתן כוח לחכמים, זה היה בקידוש החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מה כתוב כאן? אומרים חז"ל, אתם קובעים מתי ראש חודש, אתם קובעים מתי מעברים את השנה, הכוח הזה הוא שלכם. מה המשמעות שזה שלנו? אומר הקדוש ברוך הוא אשר תקראו אותם, אומרים חז"ל, אפילו אתם שוגגים, אפילו אתם מזידים. אומרים חז"ל בירושלמי, אומרים חז"ל בדברים רבה. אפילו אם עם ישראל מתכנס, ומה קורה? אומר הקדוש ברוך הוא לפמליה של מעלה, הכינו במה, אחינו סנגורים, אחינו כיסאות, אחינו קטגורים, מחר ראש השנה יש משפט. ויש במה, ויש קטגורים, ויש סנגורים, ויש תיקים מסודרים, והקדוש ברוך הוא לא מופיע. שואלים לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלום, אמרת מחר ראש השנה. אומר, נכון, אמרתי, אבל למטה עדיין לא קידשו את החודש. ריבונו שלום, אם אמרת שמחר ראש השנה, אז אתה יודע שמחר זה ראש חודש. אז מה הבעיה? אומר, אני יודע. אבל נתתי להם לקבוע, והם קובעים למטה. אם הם קובעים שראש השנה, ראש השנה, אם לא, זה יהיה מחר. אז מה? נתתי להם את הקביעה, ומהיום הם קובעים. רבותיי, יוצא שכביכול, כאן הפמליה של מטה, אותם דיינים שנמצאים כאן, יודעי בינה לעתים, שבט יששכר, הוא קובע מתי ראש חודש, הוא קובע מתי פסח, ועל פי מה שהוא קובע, גם אם שוגגים, יש להם טעות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני כפוף אליהם. מה שהם יקבעו, אני עושה. זה היסוד שכתוב כאן. בזה יצאו היוונים למלחמה. מאיפה אנחנו יודעים? כי חז"ל הקדושים אומרים, גלות יוון וחושך על פני תהום, מה זה חושך על פני תהום? שהחשיכו עיניהם של ישראל בגזרותיהם, ואמרו להם, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. שאלנו, איך אפשר להחשיך עיניים של ישראל? אתם יודעים מה קוראים לעיניים של ישראל? מי קוראים עיניים של ישראל? לסנהדרין קוראים עיניים של ישראל. ואם עיני העדה הם העיניים שלנו, הם העיניים שלנו, הראייה שלהם, זה העיניים של עם ישראל. כשהורדוס הרג את החכמים, מה אמרו לו? לך תבנה את בית המקדש. מה הקשר?
אמרו לו, אתה סימת עינו של עולם, הרקת את החכמים, שנאמר והיה עם עיני העדה, תלך ותעסוק בבניינו של עולם, כי בית מקדש נקרא עינו של עולם, וחכמי ישראל נקראים עיני העדה. פירוש דבר, העיניים שלנו, מה זה? זה חכמי ישראל, זה העיניים שלנו. עינייך יונים, אומרים חז"ל במדרש, זו הסנהדרין. הסנהדרין הם העיניים של עם ישראל. רבותיי, עכשיו הבנו מה הם רוצים. הם רוצים לעקור את הכוח של חכמים. אז מה כתוב בחז"ל? החשיכו עיניהם של ישראל. מה זה החשיכו עיניהם של ישראל? החשיכו את הכוח של חכמים, לעקור את הכוח שיש לחכמים, שלא יהיו העיניים של עם ישראל. ומה הם אמרו? כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. אם אתה אומר שיש אלוקי ישראל, מה אכפה חלק? אני רוצה לומר, ולא מצאתי לזה מקור, ואני חושב שאני צודק. הרואה תלמיד חכם מחכמי ישראל, מה מברך? שחלק מחוכמתו. למה שחלק מחוכמתו? ממורה את אריסטו, מה הוא מברך? שנתן מחוכמתו. מה ההבדל ביניהם? חוכמת עם ישראל זה חלק מהקדוש ברוך הוא. אנחנו קיבלנו כוח לפסוק בתורה, כי לחכמים יש חלק מכוחו של הקדוש ברוך הוא. היות והמלחמה שלהם זה נגד כוח של חכמים, אז מה כתבו לכם על קרן השור? אין לכם חלק. בחלק הזה שחולק מחוכמוסוי ליריוב, בזה אין לכם חלק. אז זה המלחמה. רבותיי, יוצא שברגע שהחכמים קובעים דבר כאן למטה, יש לזה השלכות למעלה. איפה השלכות? אומר הירושלמי. ילדה שאיבדה את בתוליה פחות מגיל 3, אומרת הגמרא, בתוליה חוזרים. מה קרה אם איבדה את בתוליה יום אחד לפני, יום אחד אחרי שניתה ב3? גמרנו, אין. החליטו בית הדין לעבר את השנה, אז היא ניתה עכשיו בת כמה? בת שנתיים ו-12 חודש, כאשר השנה הזאת מעוברת. מה אומרים חז"ל? בתוליה חוזרים. זאת אומרת, אם אתם החלטתם לעבר את השנה, אתם כביכול מכתיבים לקדוש ברוך הוא עכשיו לפעול בשינוי הטבע. אם אתם החליטו לעבר את החודש, זה נפקא מינה לגבי שור מועד. כאשר שור מועד נוהג בתאריך מסוים, ושינית לו את התאריך של החודש, אז הוא הפסיק להיות מועד. זה נפקא מינה לגבי מה? זה נפקא מינה להלכות שקשורות לכוח שניתנה לסנהדרין. זה חולק מחוכמוסוי לירא יום. הוא חלק מהחוכמה, על זה נלחמים היוונים. שאין לכם חלק, אין לי עוד דבר כזה שחכמים יקבעו מה נעשה בעולמות העליונים. רבותיי, רוצים ראיות לזה? בואו נביא כמה ראיות. גמרא במסכת בבא מציע בדף נ"ט. היה שאלה לגבי תנורו של אחנאי. נכון? אדם אחד הלך, נטמע לו התנור, צריכים לשבור אותו. מה עשו? חתכו את התנור לחוליות, הדביק אותם בחזרה. טהור או טמא? רבי אליעזר אמר, טהור. חכמים אמרו, טמא. אמר להם, הלכה כמותי? הביא ראיות, כל הראיות דחו. המלכה כמותי, בואו החוצה. הראה להם אמת מים, חזרה לעבר חרוב, הם מביאים ראיה מחרוב. אמר, כותב את המדרש, יוכיחו. איתו כותב את המדרש, הם מביאים ראיה מכותב את המדרש. יפה מאוד. נעמד רבי יהושע על רגליו ואמר, אם תלמידי חכמים מנצחים זה בזה בהלכה, מה אתם מתערבים? יפה מאוד. אמר, אם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? מה יכול להיות יותר טוב מזה שאתה מקבל פסק משמיים? הקדוש ברוך הוא שולח בת קול ושומעים אותה כולם ביחד משמיים. מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? שמעתם דבר כזה? מי יעיז לומר משהו נגד בת קול כזה? זה לא אחד, תגיד, שמע בבני ברק, תגיד, יש לו שמיעה סלקטיבית. שמעו את זה בבאר שבע, שמעו את זה בנתניה, שמעו את זה בירושלים, ושמעו את זה בהרצליה. בכל מקום שמעו את זה. נו, נשאלת השאלה, אז מה? עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, ריבונו של עולם, מאז שנתת לנו את התורה, וכתבת אחרי רבים להטות, אנחנו הרוב, ואנחנו אומרים שהתנור הזה טמא. בבקשה, בזה נגמר העניין. אומרת הגמרא, פגש רבי נתן את אליהו הנביא, שאלת לו, מאיפה אתה מגיע? הוא אומר, מלמעלה, תגיד, היית כשהיה פה הביקוחים, היית למעלה? אומר, כן, מה היה? אומר, הקדוש ברוך הוא צחק, ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. הקדוש ברוך הוא אומר, הלכה כמו רבי אליעזר, רבי יהושע אומר לו, לא, אני אומר לא, זה טמא, והקדוש ברוך הוא אומר, אני פוסק כמו רבי אליעזר, רבי יהושע אומר לא, זהו, נגמר, הכל בסדר גמור, ניצחוני בניי. הלכה נוספת, בבקשה, גמרא בבא מציע, דף פ"ה, פ"ו. אומרת הגמרא, היה מחלוקת בין הקדוש ברוך הוא לבין פמליה של מעלה.
פמליה של מעלה זה לא מלאכים. פמליה של מעלה הכוונה רבי שמעון בר יוחאי ורבי יוחנן בן זכאי ורבי עקיבא ורבי טרפון ואביי ורובה והרמב״ם, כולם היה שם, הרמב״ם עוד לא היה שם אז, אבל בכל אופן כל פמליה של מעלה. מה היה דיון? יש שאלה אם בהרת קדמה לשיער לבן או שיער לבן קדמה לבהרת. אומרת הגמרא, אם יש אחד בהרת לבנה ואחר כך צמח בבהרת שיער לבן, אדם תמה. אם השיער הלבן היה קודם בגופו ואחרי זה הבהרת הגיע, הוא טהור. יש לנו ספק אם השיער לבן בא קודם או בא אחר כך, אנחנו לא יודעים. מה עושים כשיש ספק? אומרת הגמרא, התווכחו בפמליה של מעלה. הקדוש ברוך הוא אמר ספק טהור, ופמליה של מעלה אמרו החכמים ספק טמא. אתה יושב מול הקדוש ברוך הוא, פמליה של מעלה, נותן התורה, אומר לך נותן התורה, הספק הוא בסדר, אני אמרתי בהרת, אני אומר לך זה בסדר. אומרים החכמים בפמליה של מעלה, ריבון הזה כולה על מה, אתה אומר בסדר, אנחנו אומרים לך לא בסדר. אתם נתתם תורה או אני נתתי תורה? אני נתתי תורה, ואנחנו אומרים, אנחנו למדנו את הסוגיה, והגענו למסקנה שזה טמא. טוב, את מי נשאל? נשאל למטה את האחראי לענייני נגעים. מי זה? רב נחמני. רב נחמני העיד על עצמו, אני מספר אחד בנגעים והועלות. אין לי מתחרים. יפה מאוד. נשאל אותו. הגמרא מספרת, הוא ברח מהמלכות, התחבא, סיפור שלם, הוא שמע רעש בין העצים, הוא חשב שבאו לתפוס אותו, פרחה נשמתו. רגע לפני שהוא פרחה נשמתו, שאלו אותו, תגיד, מה הדין אם יש ספק? אמר להם טהור. יצא בת קול ואמרה, אשריך רב נחרו ובר נחמני, שגופך טהור ויצחה נשמתך בטהור. יצא, יופי. אז מי, מה פסק רב נחמני? מה פסק רב נחמני? שמה? כמו מי? כמו הקדוש ברוך הוא. יופי, אז יש ויכוח, אז כמו מי פסקו פה? כמו הקדוש ברוך הוא. בא הרמב״ם בהלכות טומאה צרת, אומר טמא. שואל הרן, לא הבנתי. שלחת לשאול כבר פה את אמר הדיאטרה, לא? אמר טהור. אז למה רמב״ם כותב טמא? כותב הרן, אתה יודע למה? כי ההלכה הזאת אמר אותה רב נחמני שיצא נשמתו. הוא כבר למעלה, הוא לא פה. הוא כבר למעלה. ולא בשמיים היא, הלכות פה ואם פה. אם פה ואם פה, אומר הרמב״ם, אני אומר לך טמא. יפה מאוד. אז הקדוש ברוך הוא בפמליה של מעלה אומר על בהרת, הוא לא יודע מה, הקדוש ברוך הוא אומר טהור, חכם אומר טמא, ומי צודק? פמליה של מעלה. הרמב״ם כותב כמו פמליה של מעלה. פירוש הדבר שמה? שברגע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא נתן לנו כוח להכריע, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח להכריע. אמר רבי נתן, אמר רבי יהושע, אחרי רבים נעתות אנחנו הרוב. אמר הקדוש ברוך הוא, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. פירוש הדבר, עכשיו אנחנו מבינים מה זה פירוש הדבר, אין לכם חלק, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חלק ממנו, שחולק מחוכמו סוי ליראיוב נתן לנו חלק מהחוכמה שלו, ואמר אתם יכולים לפסוק, נתתי לכם את הכוח הזה, ואם אתם תקבעו שהיום לא ראש השנה, אני כפוף להחלטה שלכם, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, אז הכוח שלכם הוא כוח לקבוע גם לגביי. יוצא רבותיי, שמה שנתנגדו היוונים, למלחמה על הקדוש, מלחמה על כנגד עם ישראל, הם לא רצו שום דבר מהתורה, כי הם תרגמו את התורה ליוונית. על מה הייתה המלחמה? אתה יודע מה הלחמה? המלחמה הייתה הדבר שהחשיכו עיניהם של ישראל. המלחמה היא הכוח של תלמיד החכמים. על זה התנהלה המלחמה, על זה התנהל הקרב. רבותיי, עם אלה הדברים, אומר הפרי חודש, אומר החתם סופר, תשובה נפלאה. הקדוש ברוך הוא אומר, שאם היוונים פתחו את כל השמנים, אפשר להדליק בשמן הזה. אפשר להדליק. תומה הותרה בציבור. עדיין אין תומה זיבה. כל התשובות שתגיד. באו חכמים ואמרו, ריבונו של עולם, אתה אומר שאפשר, ואנחנו אומרים שאי אפשר. אנחנו רוצים להדליק בשמן טהור, שאין לו שום שאלות. פתח אותו גוי, אנחנו לא מדליקים. אבל הקדוש ברוך הוא שמצווה אותך באלויס חוי סני רויס, אל מול פני המנורה יאיר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר לך שאפשר להדליק בנרות האלה. אני אומר לך שאפשר להדליק. מה אומרים לו חכמים? כמו שלהם, אתה אומר שאפשר, ואנחנו אומרים שאי אפשר. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה עושה הקדוש ברוך הוא? להראות שהוא עושה מה שחכמים עושים, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה נס שפח השמן שמספיק ליום אחד, ידלוק 8 ימים עד שיבוא שמן חדש. מה הוכח לכל העולם? כמה הקדוש ברוך הוא נותן כוח לחכמים. אם אני אומר לך שאפשר להדליק בשמן, וחכמים אומרים לא,
משנה הקדוש ברוך הוא מערכות תבל, משדד מערכות תבל, שמה? ששמן שמדפיק ליום אחד, בוער שמונה ימים, דולק שמונה ימים. פח שמן שמתמלא כל יום מחדש, נס עצום. למה? להראות מהכוח של חכמים. אז למרות שחכמים אומרים לך, הקדוש ברוך אומר, אפשר להדיק? אומרים חכמים, לא. אנחנו עושים מה שחכמים אומרים. אנחנו מקיימים לא תסור מכל אשר ירוך. אז יוצאים המלאכים זקניך ויאמרו לך, אם כך אמרו החכמים, אני כפוף לדבריהם. רבותיי, למדנו מכאן, שבנר חנוכה, בנס פח השמן, הראה הקדוש ברוך הוא מה הכוח שיש לחכמים. שחכמים נותנים הלכה, אנחנו עושים מה שחכמים אומרים. ואם חכמים אמרו לא להדיק בשמן הזה, אנחנו לא מדיקים בשמן הזה. הקדוש ברוך אומר שכן, איך אומרים חז"ל? אם יאמר לך אדם, אני לא מדליק נר חנוכה כי אין לו מקור מהתורה, תאמר לו, תשמע מה שחכמים אומרים, ואף אני עושה מה שחכמים אומרים. שנאמר, ותגזור עומר, ויקם לך. איפה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא עושה מה שחכמים אומרים בנר חנוכה? כיוון שהם אמרו שלא מדליקים בשמן הזה, והקדוש ברוך הוא אמר, אני אומר לך שמדליקים? באו חכמים אמרו, לא מדליקים! אמר הקדוש ברוך הוא, אתם אמרתם לא מזיקים, חייכם שאני עושה לכם נס, שהנס הזה, השמן הזה, יספיק לשמונה ימים. זה המעלה הגדולה של נס חנוכה. למדנו מכאן שכל הנס חנוכה נועד לדבר אחד, למה? להראות לנו את הכוח של חכמים. רבותיי, מצאנו שמברכים על מה שחכמים אמרו. מצאנו שמברכים על נטילת ידיים, יש לו סמך מן התורה. מצאנו שמברכים על הלל, יש לו סמך מן התורה. מצאנו מקרא מגילה, מדברי נביאים, ברוח הקודש נאמרה, המן מן התורה מניין, אסתר מן, הכל יש מקור. בנר חנוכה ומברכים אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדיק נר של חנוכה. אין לו שום מקור מן התורה. מי יחזיק את זה? באו החכמים ואמרו, אתם תברכו ברכה. מאיפה אתם לוקחים את הכוח הזה? אין לו שום מקור מהתורה. אנחנו גוזרים לברך ברכה. למה? מהקדוש ברוך הוא, מאיפה אתם מברכים? איפה ציוונו? ציוונו בלא תסור. ציוונו בזקניך ויאמרו לך. ציוונו במה שכתוב, לא תסור ימין ושמאל. ברגע שציוו אותנו לא לעשות מה שחכמים אומרים, אז זה אשר קידישנו במצוותיו וציוונו. איפה אתה רואה פעם ראשונה בבריאה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להישמע לחכמים? כי גם הקדוש ברוך הוא נשמע לחכמים. איפה הוא נשמע? כי הקדוש ברוך הוא אמר שהשמן הזה טהור, וחכמים אמרו זה לא טהור, והקדוש ברוך הוא עשה נס כדי להוכיח את הכוח של חכמים. אשר קידישנו במצוותיו וציוונו, מה המקור? בנר חנוכה. אומר רש"י שאסר לנו את הארוסות, איפה המקור זה שאתה מברך את הברכה הזאת? אומר רש"י, המקור שזה מנר חנוכה. רבותיי, יוצא שכאשר הנס הגדול שהרה, שבאותו רגע שברוך השם גברה יד חשמונאי על היוונים, מה נאמר לנו בעל הניסים? ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, ופינו את היכליך, והדליקו נרות בחצרות קודשך, ואתה יודע מה היה הנס. וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל שמך הגדול, זה חלק מהנס. למה זה חלק מהנס? כי כל מה שרצו היוונים לעקור את הכוח של חכמים, באו חכמים ואמרו, אתה תדליק נרות שמונה ימים, ותברך שמונה פעמים להדליק נר של חנוכה. איפה ציוונו? חכמים ציוו אותנו, איפה ציוו אותנו? בחנוכה. זה המקור שמברכים על מה שחכמים ציוו אותנו, על הדליק נר של חנוכה. מה פירוש דבר? ומה קרה בפורים? בפורים יש איזה סמך מהתורה, בפורים יש נביאים, היה נביאים, מגילת אסתר ברוח הקודש נאמרה. כאן זה חכמים בלבד, התכנסו והחליטו להדליק, והקדוש ברוך הוא נשמע לחכמים. הקדוש ברוך הוא אומר, השמן הזה בסדר? והחכמים אומרים לא, הקדוש ברוך הוא עושה נס והופך סדרי עולם להראות שהלכה כמו חכמים. רבותיי, אם אלה הדברים נוכל להבין מה מתכוון הרמב״ם. מצוות נר חנוכה חביבה יד מאוד. מה רוצה הרמב״ם? התשובה פשוטה מאוד. חז"ל הקדושים בשיר השירים אומרים על הפסוק, חביבין דברי סופרים מדברי תוירו. על איזה פסוק חז"ל לומדים את זה? חז"ל לומדים את זה על הפסוק, כי תויבים דוידך מיועין. ברגע טובים דודיך מיין, מה לומדים מזה? טובים דודיך מיין, זה היסוד הגדול שחז"ל לומדים. חביבים דברי סופרים מדברי תורה. שמה? חכמים תקנו דבר, פירוש דבר, כי טובים דודיך. מה שעשו לנו החכמים, יותר טובים מיין, יותר מיינה של תורה. עד כאן דברי רבותינו. כותב הרמב״ם, בנר חנוכה, הוכח שמה? הוכח מה הכוח של חכמים, שאף הקדוש ברוך הוא נשמע להם, ותגזור עומר ויקום לך, וחכמים באו ותקנו את התקנה הזאת, שמה? להדליק נר של חנוכה, ועל זה אתה מברך את הברכה, וזה המקור להדלקת נרות חנוכה, ולברכה אשר קידישנו מצוותיו וציוונו.
עם אלה הדברים הגענו לפרשת נויח. רבותיי, פרשת נויח. פרשת נויח, נויח ראשי תיבות נר חנוכה. רבותיי, תשימו לב מה זה נר חנוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, היונה, תהיה לכם דוגמה. היונה הביאה אור לעולם, הביאה עלי זית. אומר הזוהר, אתה יודע מה זה עלי זית? אומר הזוהר הקדוש, זה יוון. וישלח את היונה ותשב היונה לעת ערב. מה זה לעת ערב? אומר הזוהר, זה גלות יוון, זה חושך. והיונה חזרה לעת ערב, הנה עלי זית הרב בפיה, זה השמן שהביאה, מזה תדליק ליאור. רבותיי, העורב לא הולך. למה העורב לא הולך? מי הסנהדרין בדורו של נוח? מי הוא הסנהדרין? נוח. נוח, איש צדיק, היה בדורותיו. הוא סנהדרין. אומר ראש הסנהדרין לעורב, תלך. אומר לו העורב, אתה לא יכול להגיד לי ללכת. אני לא שומע בקול חכמים. אני שומע רק בקול הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לי, כנס את התיבה. מתי שהוא יוציא אותי, אני יוצא. אתה לא תגיד לי לך. שמעת? ועוד החוצפן הזה, מה הוא אומר? הוא עוד חושד שנוח רוצה את אשתו. זה החוצפן הזה עוד חושב. הוא אומר לו, נוח, תלך החוצה, לא רוצה לראות אותך פה. אמר לו, למה? אמר לו, כי אתה כבר יש לך ילדים. כי ההורה בא לאשתו בטבעה, ויש כבר גוזלים. הוא אומר, אתה יכול למות. למה? אומר לו, שואל אותו, שואל אותו ההורה, תגיד נוח, אתה זורק אותי מהטבעה? ומה אני אהיה אם אני אקבל בחוץ, מחוץ לטבעה, אני אקבל אומיקרון. ואין לי מסכה. ולא קיבלתי שלושה חיסונים, וגם לא קיבלתי, איך קוראים לזה, זריקה שלישית. אין לי פוסטר, קוראים לזה. קיבלתי, יופי, גם זה אין לי. בוסטר, איך? יופי, גם זה אין לי. נו, מה תעשה? אני אקבל אומיקרון, ואני אמות. מה תעשה? אז שלח אותי לדרום אפריקה. מה תעשה? תשור אותי בטבע, קיבלת אחריות עליי. אומר לו נוח, גם אם תמות מאומיקרון לא יקרה כלום. למה? יש כבר חדשים. יש כבר ילדים חדשים, אתה יכול למות. אמר לו, בוא, לא, לא, תשאיר אותו. למה? העורב הזה, בעזרת השם, צריך להביא לאליהו נביא, צריך להביא לו אוכל שם אצל, בסדר גמור, הכל בסדר גמור. העורב לא רוצה ללכת, הוא לא שומע בכל חכמים. מה הצבע של העורב? מה הצבע של יוון? חושך. מה זה חושך? איזה צבע? יפה מאוד. אתה רוצה לדעת מה המקור של היוונים? זה העורב. מה יונה? אומר לנוח, לכי. היא לא אומרת לו, מה, אתה לוקח את אשתי? מה יהיה אם אני אקבל אומיקרון? אם אני אקבל דלקת ריאות ואני אמות? היא לא באה. הרב אמר, אני כפוף למה שהרב אמר. בוויכוח בין יובו לבין חכמי ישראל, מי הבן של הקדוש ברוך הוא? השליטה בציווי להיות מקופף לדעת חכומים. העורב מייצג את יוון, חושך זו יוון. חושך זו יוון, זה העורב שלא מוכן ללכת. יש לו את כל התירוצים שבעולם. היונה אומר לנוח לכי, הוא לא שואל את הרגע, הקדוש ברוך הוא אמר לך, מה פתאום אתה שולח אותי? הצדיק אומר, סנהדרין, אני כפוף למה שהצדיק אומר. אם הקדוש ברוך הוא מקפיף ותגזור אומר והיה קם לך, מי הסנהדרין של הדור הזה? יפה מאוד, הוא הסנהדרין, אז אם הוא הסנהדרין, אני הולך אחריו. פירוש הדבר שלמדנו מכאן, אומר החתם סופר, שלמדנו שיש מושג שחכומים יכולים לעקור דבר מן התורה. יש כוח לחכומים. חכומים יכולים בהוראת שעה, אליהו נביא יכול להגיד, להקריב קורבנות בהר הכרמל. יש כוח ביד חכומים. אומר נוח ליונה, לכי, והיא עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לה. רבותיי, עם מה היא חוזרת היונה? היונה חוזרת עם עלי זית הרב בפיה. מה זה לעת ערב? הדלקת נרות חנוכה, מתי זה נעשה לעת ערב? עם מה היא חוזרת? עם עלי זית טרד בפיה. למה עלי זית ולא מנגו? למה זה ולא מופיע פפאיה? למה זה ולא קיבי? היא מביאה זית, כי במלכות יוון המלחמה הייתה על זיתים, על מה על מלחמה? הם טימאו את כל השמנים. למה? כי כל הכוח של טוירו שבעל פה מגיעה מהשמן של המנוירו. לכן הם טימאו. מה זה? חושה מארץ התימני. מי זה חושם? חודש, שבת מילה. למה ארץ התימני? זה בצד הרום. מה יש בצד הרום? מנורה. מה זה מנורה? חוכמת התורה. יוצא שהמלחמה של היוונים כנגד להשכיח חום תוירותיך על ידי מה? על ידי ביטוי חודש, שבת ומילה. איפה זה? חוש שם ארץ התימני בצד הרום. מה יש בצד הרום? יש לנו את המנוירו. מה זה המנוירו? כוח התוירו.
היוונים רצו לעקור את הכוח הזה, למה? כי כל החודש, כל נושא פרשת החודש וקידוש החודש, שם ניכר הכוח של חכומים. מה זה הכוח של חכומים? זה השמן שבמנוירו, השמן של המנורה, זה נותן את הכוח. רבותיי, למדנו שהיסוד של הדלקת המנורה והיסוד של המלחמה כנגד חכומים או לא, מתנהלת בין העורב ליונה, כאשר העורב מתנהג כמו היוונים בעצמם, שכופר באמונת חכמים, אין אמונת חכמים, אני לא נשמע לך, אני לא כפוף לרבנים, אני אעשה מה שאני רוצה. זה העצמאות של החושר של היוונים, כמו שאומר הרמב"ן בפרשת סחרמויס, היוונים לא האמינו במה שהם לא רואים. לא רואים, לא מאמינים. זה האמונה שלהם, זה חושך. חושך זה אלה שכופרים באמון החכמים. היונה מאמינה וכפופה לדעת החכמים. אומר הקדוש ברוך הוא, היונה תהיה דוגמה שלך. מה יונה תגמה? היא הביאה אורה לעולם. הביאה שמן זית. בשמן זית של חנוכה הוכח שהקדוש ברוך הוא שומע בכל חכמים. הקדוש ברוך הוא מחולל פלאים ודברים בכל העולם כולו. הוא מחולל מהפכה שפך שמן אחד בחותמו של כהן גדול. מספיק לשמונה ימים. הקדוש ברוך הוא הראה כמה הוא נותן כוח לחכמים, כמה כוח ותעצומות יש להם, אף על פי שהיוונים נלחמים בהם. הקדוש ברוך הוא מראה כמה הוא נותן כוח לחכמים, וזה הכוח העצום שיש להם. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להסביר דבר נפלא. רבותיי, בעל הניסים, אנחנו אומרים בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. למה אתה מזכיר את יוחנן? שואלים כל המפרשים. למה אתה מזכיר אותו בכלל? במרדכי אתה מגיע במרדכי ואסתר, אתה לא מזכיר מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש שמיני. מה פתאום אתה מזכיר אותו? אומר התפארת ישראל בפרק ג' ממסכת פורו. ומתה מכנה יוחנן בכל התלמוד בשם כהן גדול. משום שבזמן ששימשו בכהונה גדולה, היה ארוך וגדול מכל הכהנים הגדולים בבית שני. כמה זמן הוא היה כהן גדול? 80 שנה, אומרת הגמרא בברכות. וגם תיקן כמה תקנות גדולות ונכונות בישראל. וגם זכה לשמוע בת קול, כמו שהגמרא מביאה במסכת סוטה בדף ל"ג. ואף על פי כן, אחר כל הכבוד והגדולה הזאת, לבסוף החמיץ ונעשה צדוקי. ומאז התחיל לנהוג מנהג יוונית, וקראו ינאי, כי ינאי הוא יוחנן ביוונית, מרא בקידושין. ולכן קראו לכל הבאים אחריו בשם ינאי, שכולם לא הלכו בדרך טובים. ולא היה נאות להם השם יוחנן, כי יוחנן מסמל את מה? חנן אותם השם, יוחנן, י' ו', חנן, הקדוש ברוך הוא חנן אותם בשם השם. עד כאן הדברים. בא בני סוסחור במאמרי חודש כיסלו, מאמר ד' עוד חפי. הנה הנס הזה לא ניתן לכתוב, כי הוא בחינת תורה שבעל פה. וכבר ידעת שהתורה שבעל פה הוא מה שאין הצדוקים מאמינים בה. במה הם כופרים הצדוקים? בתורה שבעל פה. הם יש להם רק תורה שבכתב. והנה יוחנן כהן גדול שימש 80 שנה בכהונה גדולה, ולבסוף נעשה צדוקי, כדי איסה בגמרא ברכות. ואף על פי שהיה צדיק גמור, 80 שנה נכנס בשלום, יצא בשלום מקודש הקודשים. יום כיפור, נכנס בשלום 80 שנה, ויום טוב היה עושה כהן גדול בצאתו מבית קודשי הקודשים, מבלי פגע. אמת מה נהדר היה מראה כהן גדול, אנחנו שרים ביום כיפור. יש לנו מושג איך נראה כהן גדול, 80 שנה, בסוף נעשה צדוקי. אומר לנו את רב צודק, אומר אבני סוסחור, דע לך, הוא היה אדם גדול. מה קרה? קרה פנצ'ר אחד. פעם אחת הוא אכל קודשים שלו בכוונה, כך הוא מביא בשם צמת תולדות יעקב יוסף, הוא אכל קודשים שלו בכוונה, וזה טמטם לו את האוכל, כמו אחד שאוכל מאכלות אסורות, טמטם אותו. ומה קרה? הוא קלקל ונעשה צדוקי. ולכן אנחנו מזכירים את מה? לכן מה? לכן מזכירים את יוחנן כהן גדול, כי הוא היה תיקן תקנות גדולות, והתקנות הגדולות של בסוף הוא נעשה צדוקי. הוא בא בנו בא הבן שלו, מה קוראים לבן שלו? מתתיהו. ותיקן מצווה בתורה שבעל פה. במה הוא כופר? הוא כופר בתורה שבעל פה. הצדוקים כופרים בזה. בא הבן שלו מתתיהו ותיקן את זה. במה הוא תיקן את זה? להדליק נרות חנוכה זה תקונו של רבונון, אשר קידישנו מצוותיו וציוונו. איכן ציוונו? באו חכמים וציוונו. מי תיקן? מתתיהו. למה הוא תיקן? כי הוא הבן של יוחנן. מה עשה יוחנן? נעשה צדוקי. הוא כפר בתוירו שבעל פה. בא הבן שלו ותיקן תוירו שבעל פה. הדלקת נר חנוכה כתשובת המשקל למה שהוא עשה. לכן מזכירים את מתתיהו כהן גדול כתשובת המשקל. ובזה נעשה תיקון גדול לפגם לא יגרם מצדיק עיניו. וברא מזכה הרבה
והשם יתברך יודע האמת. כך כותב הבני סוסחור. בא הספר בוצין הנהורה לאדמור רבי ברוך ממז'יבוש ואומר כך, אדם שעובר עבירה צריך תיקון באותו דבר שהוא חטא. חז"ל אומרים באותו אישה או באותו מקום, זה התיקון שלו. והיות ונעשה יוחנן כהן גדול צדוקי, מה עושים הצדוקים? הצדוקים מתקינים מבחוץ ונכנסים עם הקף והמחתה של הקטורת, איפה הם נכנסים? מתקינים אותם מבחוץ ונכנסים איתה כשהקטורת... הגמרא, היות והפשטה נכנס לתוך החנות ונדלק בנרו של חנווני, מה קרה? ונדלק כל החנות, אז מי משלם על זה? בעל הגמל צריך לשלם על זה. אומרת הגמרא, הניח החנווני נרו מבחוץ, אם החנווני שם את הנר שלו מחוץ לחנות, החנווני חייב. למה? מה שמת את זה בחוץ? הרחוב הולך. רבי יהודה אומר, אם זה נדלק בני חנוכה, פטור. יפה מאוד. אחד המקומות היחידים שמופיע במשנה חנוכה. אחד השאלות שמרן, שר התורה, רבי חיים קניבסקי, שואל ילדים שבאים אליו שנבחנו על כל השס, הוא שואל אותם, כמה פעמים חנוכה כתוב במשניות? זה אחד השאלות שהוא שואל, שמתי לב, והשאלות שהוא שואל את הילדים, זה השאלות האלה. טוב, אומר הספר בוצינה דנהורה, לרבי ברוך ממז'יבוש, הניח חנווני את נרו מחוץ לחנות חייב. חנווני אותיות יוחנן. חנווני אותיות יוחנן. היינו, החנווני כאן מדבר על מי? על יוחנן כהן גדול, שמה עשה? הניח חנווני נרו מבחוץ. מה עושים הצדוקים? הצדוקים שמים את הקטורת בחוץ ולא בפנים. היו עם ישראל שהכהנים הצדיקים מה עושים? נכנסים הקו והמחתה עם הקטורת? יש אש, על זה שמים את הקטורת. החנווני הזה יוחנן, מה עשה? הניח את הקטורת מבחוץ. זה מה שנאמר כאן, הניח חנווני נרו מבחוץ. יפה מאוד. היינו הקטורת על האש מבחוץ. מי שעושה את זה, מה דינו? אומרת המשנה, החנווני חייב. אם אתה עושה דבר כזה, אתה חייב מיטה. רבי יהודה פותר בני חנוכה. ופירוש הדבר שתיקונו של יוחנן כהן גדול שנכנס עם קטורת והתקין אותה מבחוץ היה בנר חנוכה. מי זה יהודה? יהודה זה הנכד שלו, יהודה המכבי. יהודה המכבי הוא הנכד שלו, אומר בנר חנוכה אני פותר אותו ממה שהוא היה צדוקי. הוא היה צדוקי ועשה מה שחכמים לא אמרו לעשות, והוא התקין מבחוץ ולא מבפנים. מי פותר אותו? רבי יהודה הנכד שלו, הבן של מתתיהו, הוא זה שפותר אותו. למדנו מכאן שבנרות חנוכה, מה אתה רואה? שיש כוח לילדים לתקן את העבירות של אבא. שברא מזק האבא, זה הכוח שיש לחכמים. שמה? אם יש לך בן תלמיד חכם, הבן שלך יוציא אותך מהגיהנום. זה מה שכתוב כאן. עד כאן הדברים. ממשיך הספר הזה ואומר, מה כתוב? מה כתוב לנו גבי כתורת? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. מה זה בזאת? איך הוא נכנס לקודש הקודשים? בזאת הוא נכנס. במה התיקון? התיקון שלו יבוא בנר האחרון של חנוכה שנאמר בזאת חנוכת המזבח ביום ימשך אותו. זאת אומרת שהקלקול שהוא עשה והכתרת הקטורת של בזאת יבוא אהרון אל הקודש בא לכפרה, אתה יודע מתי? בזאת חנוכה, שם הכפרה שלו. אומר הספר שמן ראש לאור הדברים האלה של הבוצינה דנהורה, אומר אני רוצה לומר, הרוגיל בנר, אומרת הגמרא במסכת שבת, אומר רש"י, הרגיל בנר שבת ובנר חנוכה, הביין לי בנים תלמידי חכומים. מה כתוב כאן? אומר הספר שמן ראש, לב יודע מרת נפשו, וכל אחד יודע כמה פגם בנפשו, עד שאין בכוחו לתקן כל מה שפגם. מי יודע כמה עבירות יש לנו שאנחנו לא יכולים לתקן? מגיעים הימים האלה שזה סוף הימים הנוראים, כמו שכתוב בספרי הקבלה. סוף הימים הנוראים זה ימי החנוכה, בזאת מסתיימים, בזאת חנוכה, כנגד בזאת יבוא אהרון אל הקודש. ולכן מה? אנחנו לא מסוגלים לתקן. אבל אתה יודע מי יכול לתקן במקומך? הילדים שלך. ולכן אומרים חז"ל, היות ואין לנו יכולת לתקן את הכל, אז איך מתקנים את זה? אתה יודע איך מתקנים? תגדל בנים תלמידי חכמים, תגדל בנים ירא שמיים, הם יתקנו לך. לכן אומרים חז"ל, הרגיל בנר, תסתכל בבקשה מנר חנוכה. מה קרה בנר חנוכה? יוחנן כהן גדול, נעשה צדוקי, בסוף עם מה הוא תוקן?
הגיע הבן שלו, מתתיהו, ותיקן נרות חנוכה. עניין הנכד שלו יהודה, ואמר בנר חנוכה פטור. והוא סבר, אפשר לפתור אותו מן הדין, עדי נר חנוכה שהילדים שלו תקנו, תקנה למה שהצדוק יעשה, מרד למה שחכמים אמרו. אם ככה יוצא ששם נמצא התיקון. ודבר זה שברא מזכה אבא, רואים אנו מנר חנוכה, שמתתיהו חירף נפשו על הדלקת נרות בבית השם, זכה לזכות את אביו יוחנן כהן גדול, ממה שנתפס ונעשה צדוקי, וממנו ילמדו גם הדורות הבאים. ולכן הרגיל בנר, שמתבונן בנר הזה של הדלקת נרון חנוכה, שגם אדם שנעשה צדוקי, ונזרקה בו מינות, על זה בנו שהשתדל לתקן אותו, הצליח לתקן אותו, וירד לבור עמוק של צדוקי, ויווני שנקרא ינאי, ולבסוף עלה שהבן שלו תיקן אותו בנרות החנוכה. לאחר הדברים האלה רבותיי, הגענו לסיום השיעור. אין לך פרשה שמלמדת את האדם יותר מהפרשה הזאת. כאשר אדם נמצא בבור, כאשר רחמנא ליצלן אדם נמצא בשאול תחתיס. יוסף נמצא בבור 10 שנים ועוד 2 שנים. ברוך השם יושב בתוך הבור 12 שנה. הוא כבר ישר פעם אחת בבור שהאחים זרקו אותו לבור. עכשיו זורקים אותו לבור 10 שנים, הוא לא עשה כלום פעם ראשונה, והוא לא עשה כלום בפעם השנייה. והוסיף עוד 2 שנים, כי הוא ביקש אם זכרתני והזכרתני. מגיע זמן הגאולה, מה אומרת התורה? ויריצוהו מן הבור. לא לאט לאט. ויריצוהו! בוא מהר בריצה אחת, מריצים אותך! רבותיי, השבת, שבת חנוכה. מה לומדים? חושך זה יוון. נראה לך חושך, נראה לך הכל סגור. אומרת התורה, היונה תהיה דוגמה שלך. מה היונה תהיה דוגמה? לית ערב. כאשר נראה לך שיש לך ערב, תזכור תמיד שהיונה הביאה עלי זית הרב בפיה, ובזה בעזרת השם יהיה אור. מהאור הזה, מהשמן הזה בסוף יהיה אור. רבותיי, אין לך יהודי שלא נמצא בבור. אין לך יהודי שלא נמצא בערב. לכל אחד יש את הבור שלו, לכל אחד יש את החושך שלו. אחד זה בפרנסה, ואחד זה בבריאות, ואחד זה בשידוכים, ואחד זה בשלום בית, ואחד זה אין לו ילדים בכלל עדיין, ויש אחד שהילדים שלו הולכים בדרך שלו. לכל אחד יש בור. לכל אחד יש חושך. אבל זה השבת שכולנו לומדים, והיא מקץ 2 ימים. מה קרה? נגמר. הכל דלק מחדש, ויריצו מן הבור. היה נראה שאנחנו הולכים להפסיד את המערכה כנגד היוונים. פתאום בבת אחת מסרו את הנפש 12 אנשים למלחמה כנגד היוונים. ומה קרה? בבת אחת ניצחו אותם, בבת אחת פח שמן אחד נעשה מאיר לבית המקדש. זה הכוח שלנו. רבותיי, לכל אחד מותמן הזמן שבו הוא יצא מן הבור. לכל אחד יש את פח השמן שלו, שנראה לו זה מספיק ליום אחד, וזה ידלק 8 ימים. הקדוש ברוך הוא התברך שמו, שלחנו את הפרשה הזאת, בסיומם של 3 חודשים, בסיום הרבעון הראשון של השנה. רבותיי, אם נראה לכם שדברים לא מסתדרים, נראה לכם חושך, נראה לכם שהולכים לפגוע בכם, נראה לכם שאתם בבור עמוק בלי מוצא, אל תתייאשו. זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן בשתי הפרשיות האלה. חברו להם ביחד חנוכה, חבר לו ביחד עם פרשת וישב, ביחד מקץ, ויריצו מן הבור. רבותיי, אותו דבר לגבי ההרגשה של כל עם ישראל. אנחנו נמשאים פה בדור, בזמן ששולטת פה ממשלה של יוונים. ממשלה שרוצה לעקור את כל גבולות הקדושה. כל דבר, כל דבר שבקדושה הם רוצים לעקור. זה לא מלחמה על חד פעמי ופלסטיק. אדרבה, למדו עכשיו ליקר שהחיים שלנו הם חד פעמי. לא חיים פה לנצח. עכשיו נדע ליקר שגם חד פעמי יש לו שווי. זאת מלחמה על כל קודשי ישראל, על כשרות, על טהרה, על גיורים, על שבת. מלחמה כמו היוונים בתקופה הזאת. רבותיי, לא לדאוג. לא לדאוג מהדבר הזה. הקדוש ברוך הוא נתן ביד מתתיהו כהן גדול ובניו. 12 אנשים, איך כותב רש"י, מחץ מותניים כמה, ברך השם חילו, ופועל ידיו תרצה. הקדוש ברוך הוא נתן כוח לכמה חשמונאים להתגבר על כל היוונים. אנחנו נלך בדרכה של היונה, היונה הכפיפה את דעתה לדעת חכמים. לא נלך בדרכו של העורב. העורב הוא היווני! אלה היוונים, אלה העורבים שלא כפופים לשום דבר. הם עושים הבא להם. רבותיי, כולנו יודעים את הבטחת הנביא. אומר הנביא זכריה, והיה לעת ערב יהיה אור, יבוא בעזרת השם ימים של אור גדול. נראה לנו הכל חשוך, אבל לא לדאוג. הקדוש ברוך הוא יביא ששון ושמחה בכל בתי ישראל, ונזכה לאורו של משיח במהרה בימינו אמן.